בשם אדוני עושה שמיים וארץ והכל. נחת רוח ליוצרנו, אמן, כן ירצו. טוב, בעזרת השם יתברך היום, אנחנו נלמד משהו מאוד מעניין, מעשה המשך של יום שני. השבוע יום שני למדנו תורה מאוד עמוקה ומאוד מעניינת בליקוטי מוהר"ן, תורה למדבב, שהנושא שלה זה תיקון הברית באמת. ולמה למדנו זה, מה הקשר? כי היום למעשה זה א' בתמוז, א' בתמוז הילולת יוסף הצדיק, ומסוגל לתקן את העניין הזה, ויש בזה רפואה לכל הדור, וכל הנשמות שהתגלגלו בדור שלנו צריכים לרפואה הזאת, בלי יוצא מן הכלל. כל מי שהתגלגל בדור שלנו, כולל כולם, הם צריכים מי יותר מי פחות, מעצם ההימצאות בדור שלנו, צריכים תיקון בנושא הזה. ולכן בחרנו לעסוק בזה דווקא השבוע, למרות שזה נושא מאוד עדין שאני לא אוהב להתעסק איתו ולדבר איתו, וללמוד אותו מהיסוד שלו, מהשורש, וגם ללמוד לאיפה הוא משליך ולאיפה הוא לוקח ומביא את האדם, ומה המשמעות של התיקון בדבר הזה, מידך, מה המשמעות של החלילה הקלקול, ומה המשמעות של התיקון, איך ניגשים לתיקון, המעלה של זה, ולאיזה דברים נפלאים אפשר להגיע, ועוד הרבה מעבר לזה, מה שייתן הקדוש ברוך הוא במעט הזמן שלנו, ויהיה לרפואת הבת היקרה, הדר בת עדנה, בת איש היקרה במאיר, אל נרפנה לה, בתוך שם כוח לעמו ישראל, להבדיל בחיים לחיים, למנוחת איש היקר יהושע, שוקי בן מרסל, אבא של חברנו סגי, לארכות ימים ושנים, ברוח השם תניחנו למנוח בגן עדן, וברכה ובריאות וסייעתא דשמיא, אמן כן יהי רצון. יהיו הדברים להקמת שכינתא מעפרא, לשמח את השכינה הקדושה, לרצון ונחת לפניו, אמן כן יהי רצון. בראשית הדברים נקדים איזה תקצירון על כל מה שהיה, מה שדיברנו יום שני, על עיקרי הדברים, ומפה נוכל לטפס על הקדימה. אני חושב בעזרת השם שמי שיתרכז בשעתיים הבאות הוא יוצא עם הרבה סדר בראש ובמוח, בלב, עם הרבה כלים להתחזק ולהתעלות ולבחור בדרך אמת. עזרנו בשם אדוני עושה שמיים וארץ, ויהי נועם אדוני אלינו עלינו, מעשה אדם קודנו עלינו, מעשה אדם קודנו, ועשים דברי בפיך, צל ידי כסיתיך, תואר שמיים וסוד הארץ, תמור ציון ומיית גל עיניים והביטה, נפלאות מתורתך. התורה נסובה על הפסוק, ביקור בלי מרעים, לאכול את בשרי, צרי ואימי לי, הם הכשלו ונפלו, בעניין הוא כזה. כל נפש מישראל, כמה שיהיה, מיליונים, עשרות מיליונים, מיליארדים של ניצוצות, של חלקי נשמות של יהודים, מושרשים ב-70 נפש של בית יעקב. כל הנפש הבא לבית יעקב מצרימה, 70. זה ההתחלה של עם ישראל, זה ההתחלה של ההוויה של עם ישראל. וכל יהודי לאורך כל הדורות, קשור באיזושהי דרך, בכל הדרך, לאותם 70 נפש של בית יעקב. שימו לב טוב. כי מהם מתחיל כל כלל נשמות ישראל. ו-70 נפש של בית יעקב. יש לנו כל נפש ישראל, כל הנפשות של כלל ישראל לאורך כל הדורות, מושרשים איפה? ו-70 נפש של בית יעקב, שמשם התחיל ההוויה של עם ישראל, כמו שכתוב בפסוק, כל הנפש הבא לבית יעקב מצרימה, 70. כל נפש בית יעקב הבא מצרימה, 70. ו-70 נפש של בית יעקב, מושרשים ב-70 פנים של תורה. ו-70 נפש של בית יעקב, מאיפה הם מנקים את הכוח שלהם?
משבעים פנים בתורה. מידך, זה לעומת זה עשה אלוהים, השבעים פנים, כנגד השבעים פנים בתורה, ושבעים נפש בבית יעקב, שורש כל נשמות ישראל, נפשות ישראל, יש שבעים לשון, של שבעים אומות. שבעים לשון, שבעים אומות, מאיפה הם מנקים את הכוח שלהם? משבעים מידות רעות. למשל, יש אומה, שעיקר החיים שלהם זה גזל. אם ראית, אבותינו היום אומרים, אבא, סבא אמרו לי, כמה פעם שמעתי מפיהם. אם ראית פעם איזה ישמעאל אימת, סימן שאתם הוא לא גנב. זה לא על הצד, זה באמת. המהות שהוא חי זה על גזל. הוא לא מרגיש כמה. אם תיכנס לבית שלו, תראה כל קיר בצבע אחר. אתה לא איפה הוא עבד אותו יום. לא תיכנס אפילו שירותים אצלו, אתה תראה איזה 17 גוונים בשירותים אחד. אתה לא איפה הוא עבד באיזה פרויקט. כל פרויקט, רק חבילה אחת לפלח. לא מרגישים את זה בכלל. עבדו אצלי בבית פעם, עשינו תוספת. כל יום שתי כלי עבודה היו פחות, כמו... זה כמו חלק מקניות זה הרשימת כלי עבודה. כאילו, כמה שתסגור בכספת, אתה לא יודע, זה יותר גרוע מחתול על החלב. הוא לא מרגיש. המהות שלו זה זה. או למשל, יש אומה שהמעוז שלה זה רצח. עצמי אדם. כל עצמם של אביהם, על חרבך תחיה. ויש אומה שהשורש שלה זה השקר. הם לא יכולים לומר אמת. הם אומרים, ביום שתמצא עוגב לבן, תדע שיש רבי נאמן. זה משפטים שנגזרו מהחיים באמת. כי המהות של האומות האלו, זה אותה מידה רעה שמושרשים עליה. אז 70 לשון, כנגד, אם איפה ינקים את הכוח שלהם, ב-70 מידות רעות. נפש האדם. המהות של יהודי איפה זה? בטוב, בקודש, בתורה הקדושה, ב-70 פנים לתורה. כבר כתב ארוך חיים הקדוש, אדם שלומד תורה, נהיה שמח. התורה מאירה את העיניים, התורה משמחת את הלב, התורה מפקחת, התורה מגדלת את האדם. אלף דברים נפטרים לאדם, מעצם זה שהוא מקבל לעבור את התורה. מעצם זה שהוא מקבל לעבור את התורה, הוא באמת מנסה ומשתדל לסדר את הזמנים שלו, כבר הרבה דברים מסתדרים בחיים שלו. ופעמים שהנפש, נקרא לזה בעדינות, נופלת בגלות. איך? שהיא נופלת במידות רעות. איפה השורש של אותה מידות רעות? ב-70 אומות, ב-70 לשונות. למשל, נכשל בשקר, אז הוא נכשל במידה רעה של אומה, שהמידה הרעה שלה זה שקר. הוא נכשל בגאווה, למשל אלם, אלם זה פרס. אם השורש שלהם זה גאווה, גסות רוח. נבדם. גונה מאוד, מלוכלכת מאוד. אז הוא נפל שם. חס ושלום, מידה אחרת בר מינן של ניאוף, או של רציחה, או כל מיני מידות רעות, שכל מידה רעה מושרשת באומה אחת, שורש של אומה אחת. שכל לשון ולשון יש מידה רעה בפני עצמה, מה שאין כן בחברתה, ובחמת המידות האלו מרוחקים מ-70 פנים של התורה. כשהנפש של בית יעקב, הכוונה שיהודי, זוכר שלהיות כולו בתורה ובקדושה אשריו, אבל פעם שהוא קצת זז, לא בכוונה, לפעמים תרדת החיים, לפעמים שגרה מסוימת, לפעמים זה מצב, לפעמים זה שיעור, צוואר בקבוק בחיים שאילץ אותו. הוא לא ציפה להגיע לזה, אבל נפל באיזה מקומות לא טובים. אז הנפש זועקת. מה היא זועקת? 70 קולות. כמו יולדת. אומר הזוהר הקדוש דור פנחס רשמ"ט, שיולדת, לפני שיולדת, היא צועקת בחבליה 70 זעקות. בספרים הובא, פעם הזעקה, אומר רבי נחמן הקדוש,
פעם היא זעקה, בפה, הכל. ופעם זעקה היא זעקה בלב. תדעו לכם שהזעקה שבלב, אולי לא שומעים אותה בפה ובאוזניים, אבל היא קשה פי 100 ופי 1,000, הזעקה של הפה. זעקה של הלב יכולה להרעיש את כל העולמות למעלה. היא לא יכולה, היא עושה את זה בפועל. ולפי גודל האמת, והעומק שבאמת, אדם מגיע למקום, מתאם לו. והשורש של ה-70 קולות הלו של היולדת, זה גנוז ורמוז במזמור הקדוש, מזמור כף בתהילים, יענך אדוני ביום צרה, יסגב השם ולא יעקב. יש ייחוד קדוש ונורא מאוד בספר הקדוש הרוח הקודש, שהייחוד הזה שם נסוב, על מפלת, על אישה שלא תפיל פרי בטנה, אומנם זה לא שווה חול נפש, אבל יש כן דבר שאני כן יכול לומר, ויש בו תועלת גדולה לציבור, הרבי מלובביץ' שהביא על סמך הייחוד הזה, הוא יפגע לא שווה חול נפש, איזושהי תקנה בכמה מקומות, שאישה מעוברת, או שכבר יהיה תקדים של הפלות, או כמה עניינים שרוצים למנוע את המשבר הנורא הזה, שבזה כאילו שתמיד ימלא מאיר יונם של כלל נשות ישראל בשמחה ובריאות, בקלות, יציל אותם מהמשברים האלו, שעוד יפילו חד ושלום, פירות שלהם חד ושלום, אבל אחד מהסגולות לזה, שהבעל והאישה, כל לילה לפני השינה, משתדלים לפני חצות, יקראו קריאת שמע על המיטה בכוונה, מתוך סידור ובעמידה. אבל, זה קיבלנו מאבא, משם בבא סאלי. אבל סמוך לקריאת שמע, בלי הפסק בדיבור, הם יקראו מזמור כף, יענך אדוני ביום צרה כולו, ואחרי שגמרו את המזמור, אדוני השם לך יעננו ביום קוראנו, יחזרו על פסוק כף, על פסוק ב', סליחה, על פסוק ב', פעם נוספת. המסך מזמור דוד, יענך אדוני ביום צרה, שגו חשב לעקוב לארצך מקודש, אדוני ישי המלך יענו במקורנו, יענך אדוני ביום צרה, שגו חשב לעקוב, שם לכל קודשי ברוך שלנתן. הבנתם? יקרו מזמור כף, יענך השם ביום צרה, יחזרו רק על פסוק ב', פעם אחת, ובלי הפסיק בדיבור, יתחילו קראת שמע על המיטה. למה? החזרה הזאת יש בעניין גדול, כי בתוך הפסוק הזה יש כל הייחוד, שכולל כל ימי ההיריון וכל ימי הלידה. יש בזה כמה וכמה עניינים, ופחות עניין כעת. זה דבר צדדי. אבל העניין שכן רציתי לומר כאן, שהנפש זועקת. אני חושב שזה חוסר השורש בנפש הפנימי, חוסר השמחת חיים שיש להרבה אנשים. למה אנשים נמצאים בחוסר שמחת חיים? מי מונע מהם? ישבתי השבוע, בא אליי יהודי מאוד מאוד עשיר, אין איזושהי בעיה מסוימת, מאוד מאוד עשיר. אני יודע בכלי מידה, ארצי הוא חווה כל עולם, אבל מאוד מאוד גדול. והקושי שלו, שהוא לא שבע מכלום, הוא לא שמח מכלום. אמרתי לו, קדימך קהלת, הסבא להשיב, איננו מניח לו לישון. אמרתי, אבל למה? יש לו כסף כמו חול, יכול להטיז אותו בשפיליצר כמו חמש, על כבישים. ואין לו שום בעיות, ולא חסר לו כלום. יש לו ככה וככה וככה. אמרתי, תמשיך עוד שעה, ואני אגיד לך, המשפט שאמר שלמה המלך, סבא להשיב, איננו מניח לו לישון. יכול להצחיל להיות מאושר, לא? אתה רואה שהכסף זה לא מקור האושר. אתה רואה שזה לא מקור האושר. זה לא המקור של האושר. מה כן המקור? הטהרה האמיתית. שהנפש נופלת במידות לא טובות, היא לא יכולה להיות שמחה. ברוכים הבאים הרב. היא לא יכולה להיות שמחה. שהיא נכשלת במקום לא טוב, היא לא יכולה, כתוב בפסוק, ויח לב דוד אותו, אחר קורתו את מעיל שאול. אומר, אדוננו, עטרת ראשנו ראש הישיבה,
גאון הרב חיים שמואלביץ. רבי עטרת לשון זכה ללמוד אצלו, לשמוע הרבה תורה ממנו. רבי עטרת לשון רבי סחר עליהם השלום. ויחלב דוד את לא אחר כורדו מעיל שאול. זה השורש של נקיפות מצפון מן התורה. כשהמצפון נוקף, זה סימן ברור שעשינו טעות. אנחנו לא צריכים להשתיק את המצפון. זה הנורה שלנו. להבדיל, אדם נוסע באוטו, ואתם נדלק לו איזה נורה מאוד איזה חשד. אם אחד נסענו בדרך לאיזשהו שיעור, פתאום באמצע אוטוסטרדה, כביש המהיר, כביש 4, כביש 1, נהג עוצר בצד, אמרתי לו, מה קרה? אמרתי הרבי, נדלקה איזה נורה, אני מפחד להמשיך, רגע אני אבדוק. אתה לא יכול להיות מה, התפוצץ אותו, מה? הוא פחד להמשיך לנסוע. אז תינח, אני לא מבין כלום, לא יודע כלום, אני יודע משהו בעוד, מאיפה אני יודע? אני יודע להיכנס לשבת, זהו, מה אני יודע? אני לא יודע כלום. אתה יודע יותר טוב, אני לא יודע. אבל הוא יודע, זה המקצוע שלו. אז הוא עצר, זה 10 דקות, בדק, התקשר, קיבל אישהו מותעשה ככה וככה. פתח משהו באיזה מקום, סידר משהו, זיז משהו. 10 דקות, המשכנו לנסוע. מחר תיכנס למוסך הקרוב. עכשיו אין לך בעיה, גם 400 קילומטר תיסע, נסענו, חיפה, חזרנו. אבל למחרת אותה במוסך. למה דלקה לא נורא. ויכל להתעלם מהנורה הזאת. אחרי שבוע הלך ראש מנוע. עוד מה יהיה? אז הנזק של 100 שקל הפך להיות 30,000 שקל. מה זה יותר טוב? זה לא חכם. אז מה נכון? כמו שהוא עשה. הזהירות כאן, זה זהירות שגם מצילה חיים. וגם שומרת על הרבה דברים. בדיוק אותו דבר יש לנו במפה של הנפש שלנו. ברגע שאדם מנצל ומנווט את הכישורים שנתן לו השם למקום טוב, למקום הנכון, מתוך תיקון וטהרת המידות, וניצול זמן לתורה ויראת שמיים ולמצוות, התוצאה הוא אדם שמח. אבל ברגע שהוא נכשל באיסור, כמה שהוא יתעלם מזה וירדם, זה מדשדש בפנים, וזה עשב מר. יש בדברים, שורש פורה ראש ולענה, תראו רשי, שורש מגדל עשב מר. יש איזושהי פינה, מראה בנפש, שכל פעם שהוא יזכר בה, אך, זה צביטה של, איי, חבל שזה היה. הלוואי יכלתי להחזיק את הגלגל אחורה. לפעמים זה גם יכול להיות 30 ו-40 ו-50 שנה אחרי, יום אחד ישבתי עם ארבעה חברותה, היה לנו סדרים מלאים, חסד השם. והגיע איזשהו אדם אדור, מכובד מאוד, נשוא פנים, לא אזכיר את שמו משום כבודו, גם נוח עדן כבר, ואבא מאוד שמח, מאוד כיבד אותו, ממש כיבד אותו. הוא ביקש רשות להחליף כמה מילים, אז אני קמתי. הוא דיבר עם אבא, ומה היה הנקודה שלו? הוא היה לו רשת גדולה של חנות מסוימת, אני גם להזכיר את החנות, כי זה מאוד מפורסם בארץ. חנות מאוד ממותגת, מאוד, מאוד חשובה. המון המון לקוחות, ובתוך גלגל העובדים והעובדות שהוחזיק ברשת שלו, הוא נפל פעם בטעות מזה אחת העובדות, ולמזלו הרע, גם אישה וגם זרה וגם הייתה גויה, הוא כבר הרבה הרבה שם סוחב את זה, והוא לא רוצה לצאת מהעולם עם הכתם הזה. הוא רועד מפחד מהדבר הזה. ביקש הרב יעזור לו לתקן את זה. וגם תגיד לי למכור הכל, ולהביא הכל לצדקה זה מה שיהיה. תגיד לי גם לשים את הגרון, גם הגרון יהיה. אבא דיבר איתו משהו, החליף איתו, כמה דקות עשה לו שהוא בסדר, אני זוכר שהוא יוצא שמח. שבוע, שבועיים אחרי אני זוכר שהוא נפטר. כאילו חיכה לזה. אני ממש זוכר את הדבר הזה. אתה רואה שזה לא עזב אותו.
ופעמים יש לאדם לא פינה אחת מרה, יש לו איזה 700 פינות מרות בפנים. אז מה התוצאה של זה? מה הוא מרגיש? שם בטוחה. אז הכי קל לומר, הוא מרגיש שלא הולך לו כלום. אבל באמת, באמת, נכון שלא הולך לו. אבל למה? זה לא כי יש עין הרע עליו, כי הוא מתוסבך עם עצמו. הוא מתוסבך בתוך מערכת על מערכת על מערכת על מערכת. אז מה התיקון של אדם כזה? לזהות את הנפש שלו. כאן לא צריך פסיכולוג, כי הפסיכולוג בעייתי יותר ממך, אולי. אם כן, זה פסיכולוג די מלחכם, הוא גם צדיק, גם שומר על עצמו. אבל צריך להגיע אצל את המלחכם וצדיק שיעזור לאדם לתקן את חלקי הנפש של כל מרכיביה. וזה אפשר רק על ידי תורה לשמה בתארה. נחזור לעניין. וכאן אני רוצה את הריכוז שלכם. אז אמרנו שיש לנו 70 נפש בני ישראל. כל נפש מישראל מושרשת ב-70 נפש של בית יעקב, כי זה התחלת ההוויה של עם ישראל. ו-70 נפש של בית יעקב מושרשים ב-70 פנים לתורה, שזה המקום האידיאלי של כל יהודי בעולמה של תורה. גם אם צריך פרנסה, זה בסדר, זה חשוב, זה חשוב מאוד, מאוד מאוד חשוב, וצריך ונחוץ, אבל במידה הנכונה, ולא מעבר לזה. בוא נגיד ככה, לא נולדנו כאן בעולם בשביל להתפרנס. נולדנו בשביל שליחות, דרך אגב צריך גם להתפרנס. צריך גם לסגור את החודש בכבוד, וגם למלות מחויבויות. אבל לא נולדנו בשביל להתפרנס. מבינים, מסכימים מזה. אלא שזה בלתי נמנע, שמישהו הולך בדרך, צריך גם לאכול, וגם לשתות, וגם לישון, וגם קצת להרים רגליים, ומדי פעם גם להתקלח. זה בלתי נמנע, לא צריך להזכיר, כי זה חלק מהמהות של האדם. אבל זה לא הסיבה שאדם חי כאן. כנגד יש לעומת זה 70 לשון. 70 לשון, השורש שלהם 70 לשון, 70 לשון של אומות ב-70 מידות רעות. יש אומה שהמהות שלה זה כעס, יש אומה שהמהות שלה זה רצח, יש אומה שהמהות שלה זה גאווה, גסות רוח, יש אומה שהמהות שלה זה גזל, אומה שהמהות שלה זה בר מינן עריות. יש אומה שהמהות שלה לא שבעים ולא שמחים בחלקם, כל מה שתביא לו לא מספיק. זה 70 מידות רעות. ושאדם נופל במידות הרעות או לא של האומות, של 70 מידות הרעות של 70 אומות, שמשם ממשך 70 לשון, אז הנפש זועקת. מה היא זועקת? 70 קולות. כמו היולדת לפני הלידה שהיא זועקת 70 קולות, גם הנפש זועקת 70 קולות. כי היולדת בלי 70 קולות לא יכולה ללדת. וזהו כלל. גם על זה עמדנו באריכות יום שנים. שכל נפש מישראל קודם שיש לה התגלות בתורה או בעבודה, תורה זה עבודה של מלמעלה למטה. עבודה זה תפילה, זה עבודה של מלמטה למעלה. למשל לשתי בני אדם. אחד נמצא בראש הר, ראש הגבעה, ואחד למטה. ויש חבל מחבר בין שתיהם. למי יותר קל? זה שלמטה למשוך את העליון אליו? אני ואתה מחזיקים בחבל. אחד למטה, אחד למעלה. לתחתון, למשוך את העליון אליו, טוב, אחד, שתיים, בואו, גלגל אותו את כל הרב. או שבכלל לרוץ בקצב של החבל, או ש... זה יותר רגיוני. או זה שלמעלה, שצריך למשוך את התחתון אליו. צריך מנופים חזקים מדי בשביל זה. נכון? יש שתי סוגי עבודות. יש עבודה שנקראת עבודה של תורה, זה המשכה של מלמעלה למטה, המשכה יחסית קלה ופשוטה. יש עבודה של מלמטה למעלה, היא עבודה הרבה יותר קשה, לכן נקראת העבודה, זה תפילה. יש כאן עכשיו חולה שצריך לדאוג שיהיה לו רפואה שלמה. זו עבודה קשה, לעלות מלמטה למעלה ולדאוג להמשיך עליו רפואה שלמה. מהשם יתברך. וכאן יש איזה זוג עם איזושהי בעיה מסוימת, וצריך ככה, והחולה הוא צריך ישוע, והיהודיה הוא צריך ישוע בככה, וזה צריך נס כזה, וזה צריך ככה.
זה עבודה הרבה יותר מוקדת, אני קראת העבודה, שזה תפילה, שזה גם כרוך בגבורה וקצת מלחמה. אז קודם שיש לכל יהודי התגלות, איזה גילוי, איזה השגה, איזה כניסה למדרגה, מנסים וצרפים את הנפש בגלות של 70 לשון, היינו בתאבותיהם. וכאן אנחנו נכנסנו לתורה קפה, כל זה נחוץ לנו להמשך התורה, כדי להמשיך חלק ב' של יום שני, אני חייב לחזור לכל הפרטים. בתורה קפה, עוד ב', למדנו שיש אינסוף מדרגות רוחניות, וכל מדרגה, תקשיבו טוב, כל מדרגה יש פנימיות המדרגה וחיצוניות המדרגה. פנימיות המדרגה, כמו נגיד, איזה וילה יפה. אמרו לנו, תשמע, בתוך הווילה יש ריהוט, יש ציוד, $7 מיליון. אבל מחוץ לווילה יש זירה של חיות רעות וטורפות. אם תצליח לכבוש את כל החיות האלו, שבור את הדלת של הווילה, כנס בפנים. נכנסת, הווילה שלך, הציוד שבפנים שלך. שווה או לא? מלחמה? צריך לראות. אם מלחמה, צריך להיות במלחמה. וכן הלאה, כל מדרגה, יש פנימיות המדרגה, זה כביכול במשל פנימיות הווילה, פנימיות הדירה, פנימיות המקום, ויש חיצוניות הקומה. חיצוניות הקומה, זה יצר הרע של אותה הקומה. יצר הרע לא שווה ולא דומה בין בני אדם. הוא שונה מאדם לאדם, מקומה לקומה. יש אין סוף אלפים ורבבות של קומות, אבל כל קומה יכול להיות רק אדם אחד בתוך הקומה הזאת. תזכרו, אין בכל העולם שתי בני אדם באותה מדרגה. אין. יש מיליארדי בני אדם, יש טריליארדים, ביליונים של מדרגות, של קומות. אין שתיים בכל העולם באותה מדרגה. כמו שתקחו להביא שרוול של כוסות חד פעמי, אחד בתוך אחד, ככה זה גלגל צמוד, כל תנודה של אחד מזיז את כל המגדל. לכן, בעלי תשובה הם נמצאים למטה, הם דוחפים להגיע למעלה, הם דוחפים, דוחפים, אז מה קורה? בהירור תשובה שלהם, בתפילה שלהם, במאמץ שלהם, בחיזוק שלהם, הם מנענים את כל המגדל. לכן יש להם מעלה גדולה. מעלה גדולה מאוד. במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, כי צדיק כבר נמצא במקום של צדיק. ובעלי תשובה, תודה רבה, מושרשים במקום, שבכל הזמן מניעים להתקרב ולהתעלות לכיוון מעלה. עכשיו, ודע שבכל עולם ועולם, בכל מדרגה ומדרגה, יש שם יצרים האלו. כל צדיק קרא ליצר רע בשם משלו. אחד קרא לו בעל דבר, אחד קרא לו יצר, אחד קרא לו סמך מם, אחד קרא לו כוח מדמה. כל אחד שקרא לו. רבי נחמן קרא ליצר רע כוח מדמה. אבל זה נאסוף על אותו עניין. והם הם הקליפות הקודמים לפרי, מסובבים את הקדושה. מבחינת סביב רשעים את הלכו, פירוש. יש לנו עץ של תפוזים. עקבתם איך גדילים את התפוזים? זה מאוד יפה. מה רבו מעשה השם. בהתחלה נמצא פרח. לאט לאט הפרח נופל, חודש, חודשיים, שלוש, רואים, תפוז קטן, חמוד. בגדול בהתחלה זה רק הקליפה. בתוך הקליפה נרקם הפרי. לאט לאט, עוד שלב, עוד שלב, עוד שלב, עוד שלב. בלי הקליפה, אין מקום לפרי להירקם. אחד הניסים המופלאים ביותר שהיו מששת ימי בראשית, אומר מדרש רבה, זה היה עם שרה ממנו. אומר המדרש, אפילו בית מלטין של רחם לא היה לה. אישה שאין לה רחם יכולה ללדת. הרי הרחם זה הבית שהעובר נרקם בו. השם עשה נס. השתבח שמו.
הרבה יותר מנס. בלי הקליפה של התפוז יכול להיווצר תפוז? אין מצב. בתוך הקליפה ייווצר הפריטיות הבננה. יוצאת קטנה קטנה. הולכת בגדלה, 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 בגדלה. אז אולי תוכל את הקליפה, היא גם מאוד יפה הקליפה, הקליפה יותר יפה מהפרי. אבל אתה מבין שאי אפשר לאכול את הקליפה, למה? כי לקליפה יש תפקיד מאוד חשוב, ולפרי יש תפקיד מאוד חשוב. התפקיד של הפרי הרבה יותר חשוב מהקליפה. אבל לקליפה יש תפקיד עד. היא יכולה להיות בפרדס, יש לה שליחות חשובה, היא שומרת עלינו מנקרים, היא שומרת עלינו כל מיני מפגיעים ונפגעים ומפגעים. היא מגיעה לדוכן, לחנות, לחדר קירור, לבסטה, היא מגיעה למקרר של הבית, עד השלב שרוצים לכבד את האדם לאכול את הפרי. אותו שלב מקלפים את הקליפה. עם המוכר, אז תעשו תשורות לקוחות, תקלף כל הבננות בחנות. יהיה סבון. צריך לשלם כסף לעובד גם על הניקיון. מה כן צריך לעשות? לשמור על הקליפה עד השלב שצריכים לאכול את הפרי. אותו דבר, סביב רשעים מתהלכון. פירוש. סביב כל אוצר בלום, חייב להיות כמה קליפות. סביב כל צדיק, צריך להיות איזה גחזי. אותו דבר, אפילו יותר מזה, שולחים לציון של צדיק. אפילו תנא הקדוש. אתם חושבים שכל מה שהם מבקשים על הציון, מתחברים תמיד ישר עם הצדיק? אתם יודעים שהרבה פעמים מתחברים לא עם הצדיק, אלא מישהי מסביב. כמו השושנה. איך השושנה בנויה? שושנה, שושנה, כשמה כן היא. השושנה היא יפה, אבל יש לה הרבה קוצים. יש לה 5 עלי גביע, ועוד 13 עלים בפנים. מאמר הראשון מזון, מאמר שושנה. מאמר מאוד מאוד עמוק וחשוב ומעניין, עם הרבה עניינים שיש בו. השושנה פרח מאוד יפה, אבל יש הרבה הרבה דוקרנים מסביב. אז תגידו, מה, לא נלך לציון של צדיקים? בטח נלך. וצריך ללכת באופן נכון. יש זמנים שולחים לצדיקים, עם הכנה לפני. במי שולח לציון של צדיק, טובה לפני, במי קווים יכול. אם יכול גם שלא לשיח שיחה בטלה בדרך לצדיק, או רק לימוד תורה. ואז הוא מתחברי ועושה צדקה לפני שיוצא, בבית מדרש, בישיבה קדושה, למנוחת הצדיק, ואז מגיע כמה פרקי תהילים, אז ישים תורה של הציון או משהו. יש סיכוי שהוא יזכה להתחבר עם הצדיק, ולא עם המסביב. הסימן שיהיה לכם, כך קיבלתי ברבותיי, אם אדם יתחבר עם הצדיק עצמו, הוא יצא מאוד מאוד ערני, הוא רוכז מאוד עם מוח חדש. פעמים, כשאדם יצא עייף, מותש, או כמה דקות אחרי פתאום עייף. הרבה פעמים, יש תוצאה שהוא יתחבר עם הסביבה. כוחות לא בדיוק. וככה גם בכל מקום, בכל מצב, זה חלק מהמבנה של החיים שצריך לדעת ללמוד איך לתמרן ואיך לעבור אותו נכון. והנה תשימו לב. כשאדם נעתק ממדרגה למדרגה, כשאדם מתחיל לעלות מקומה לקומה, אז צריך לו ללך דרך אלוהי יצרים כדי להגיע לקדושה. פירוש. עכשיו בנינו בניין, בוא נניח שעכשיו כולנו קבלני בניין. נניח. קיבלנו, זכינו במכרז 100 קומות. 100 קומות, חתיכת פרויקט. מתחילים להתקדם, מגייסים את היועצים הנכונים, צוותים. וכולם רצים למלאכתם בנאמנות. רצים למלאכתם באופן הכי טוב בעולם.
תראו איזה יופי. תראו איזה יופי. הגענו לקומה 40. בקומה 41, אנחנו עושים משהו שונה? לא. אותה אינסטלציה, עושים עוד פעם. רגע, רגע. ובוא נניח שהוא כבר עשינו דירה לדוגמה מהממת קומה 40. רואים ממנה חצי מדינה. זה מאוד יפה. מה זה פותר אותנו לעשות קומה 41? לא. קומה 41 עוד פעם טיט, ועוד פעם בטון, ועוד פעם לכלוך, ועוד פעם צנרת, ואינסטלציה, וחשמל, ותעלות, ושיש, וסניטריה, ועוד פעם חשמל, ועוד פעם. כל קומה בונים הכל מחדש. בדיוק ככה זה. כל קומה, יש פנימיות הקומה, זה שמחה והתענוג, שאדם זוכה להשיג ולהגיע והלאה. חיצוניות הקומה, חיצוניות הקומה, זה יצרים הרעים שבאים ותוקפים. ולכל קומה יש יצרה משלה. לא צריכה לקחת יצרה. יש יצרה של אותה קומה. בוא נבין ונסכים. כשאדם רואה פתאום שתקפו יצרו עכשיו. סימן, לא שהוא ירד, אלא שהוא השלים קומה, ועכשיו עולה לו קומה הבאה. כשאדם בתוך הקומה, זה יבוא ידי ביטוי בהרגשה של שמחה, ותענוג, ושלווה, ועשיית הדשמיה, ואושר, אושר באלף, ורווחה, רחבת הדעת, המון מרץ, המון תענוג. כשאדם יש לי מקומה ועולה לו קומה הבאה, בחדר מדרגות, מה הוא מרגיש? חשוף לכל פגע. כי הוא עכשיו נכנס לזירה של היצר הרע של הקומה הבאה. לזירה של החיות הטורפות. לכן כל הגדול מחברו, הוא יצרו גדול ממנו. אז בכל קומה יש את חיצוניות הקומה, שזה היצרים של אותו קומה. ואחרי שאדם משבר את היצר הרע של הקומה, אז הוא נכנס לתוך הקומה. יפה. אז עם הקדמה הזאת, אנחנו יכולים להמשיך, וזה כלל, כל נפש מישראל, קודם שיש לה התגלות בתורה ובעבודה, אתם מחזיקים איתי ראש, יש לנו 70 נפש, שהם מושרשים ב-70 פנים לתורה, לעומת זה יש לנו 70 לשון, שמושרשים ב-70 מידות רעות, ועכשיו הנפש נמצאת בינתיים. המקום של יהודי ב-70 פנים לתורה, אבל כשהוא נופל ל-70 מידות רעות, או לאחד מהמידות הרעות, אז הנפש נכנסה לגלות, נפלה לבור עמוק. אדם שנפל לבור מה עושה? זועק הצילו. למי היא זועקת? בחבליה. מה היא זועקת? 70 קולות. משוועת לצאת משם. זו הסיבה שאסור לאדם אף פעם להתעלם מהקול הפנימי שלו. בתוך כל אדם יש איזושהי נקודה פנימית שקול פנימי עמוק. ואסור להתעלם מהנקודה הזאת. כמה חוכמות הגדולות בחיים, ללמוד, להקשיב, להקשיב טוב לעצמנו. כדי להצליח, חייבים ללמוד להקשיב לעצמנו. שגלגל של שטף החיים זורם, במרוצה קשה. וזה חלק מהניסיון הקשה שרוב בני אדם בחיים, שגלגל החיים רץ בקצב מהיר מדי. ואדם לא מגיע לעצמו. ברוך אתה, אדוני, ומלך העולם שהכל נאמרו. תעשו לחיים עוד לכבוד הערת ראש חודש. עדיין בתוכו, וגם השבת הילולה של קודש וקודשים עמוד העולם, רבי מלובביץ'. יש בספר יהושע, שנכנסו לארץ ישראל, הם בסיום מלחמות הכיבוש, ועמדו סמוך לשבת. ישוע חשש בכמה דברים, הסתכל לשמיים, אמר שמש בגבעון דום, ירח בעמק איילון, עצר את כל מערכות השמיים. דבר חסר תקדים. הרי שמש זה גלגל שעובד, נסור סביב השעון. ירח זה גלגל שעובד. עצר את כל המערכות. עצר את הכל. העמיד את כל העולם באיזה סטופ. זה עצור. כמה זמן? 36 שעות. כאילו, נגיד בואו נדבר בסבא שלנו,
אם השקיעה בשמונה בערב נגיד, יום שישי בשש בערב, שעתיים נגיד לפני, נגיד היום השקיעה נגיד רבע לשמונה, אז נגיד רבע לשש. שעתיים לפני שבת, העמיד השמש. העמיד ירח, העמיד כל המערכות. 36 שעות. אז תגיד רבע לשש בבוקר, רבע לשש בצהריים, רבע לשש בבוקר יום ראשון. בסדר? 36 שעות. טוב, שחרר את הפקק. תעצור את כביש אחד עכשיו מפה, עד יום ראשון בבוקר, בוא נראה אותך. בוא נראה את השוטר האמיץ שיסגור לנו כביש אחד עכשיו, מעכשיו עד יום ראשון בבוקר. זה הרבה יותר מחסר תקדים. מתי זה קרה? בג' תמוז. ככה היינו אבא בסדר הדורות. ואחרי המון שנים, ביום הזה הקדוש ברוך הוא עצר את השמש של העולם. זה רבי מלובביץ'. זה שמש של העולם ממש כפשוטו. ידוע בקבלה יש שתי, זה לא קשור לשיעור, יש שתי סוגי נשמות. זה נקרא בקבלה נשמות דמה ונשמות דבן. זה שתי סדרות שונות לגמרי. כמו שאני מתבייש להמחיש את זה בדבר גשמי, אבל כמו אני אגיד, מכונית, ונגיד למשל איזה מכונית 4x4, מכונית מצוינת, או מכונית. או אני אגיד איזה בוינג גנק, או איזה מטוס קרב, או משהו, לא יודע, איזה... זה לאין ארוך, כאילו, זה כמה אלה, נגיד, מכונית מפוארת אלה, 100,000 דולר, זה 100 מיליון דולר, אולי 200 מיליון דולר, אולי מיליארד דולר, זה מספרים, סדרות אחרות לגמרי. אז ככה, להבדיל, יש סדרות דמה, זה סדרות מאוד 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 גבוהות, כמו נשמות של האבות הקדושים, של התנאים הקדושים, של הרבה מרבותינו הראשונים, ויש נשמות דבן, כמו כולנו, כל הדורות שלנו בכלל. גם בנשמות דמה ובן, בתוך המה עצמו יש שתי רמות, יש מה דמה ויש בן דמה, הגבוה של המה והנמוך של המה, ובבן עצמו יש מה דבן, זה גבוה של הבן, ובן דבן זה הנמוך של הבן. הנשמה האחרונה שירדה לעולם הסדרות של מה? הרבי מלובביץ'. אף נשמה בדורות האלו לא עמדה שם. כך קיבלנו. אז להבין כאילו את המשמעות. מה שאנחנו נעשה ב-6,000 שנה, זה אצלם, זה העבודה היומית שלהם. זה ממדים אחרים פשוט, לא. אז כמו אחד יגיע לבנק עם משאית אמבטיה, במקום מלא החול, מלא המטבעות של 10 אגורות, ואחד יבוא עם יהלום ששווה 200 מיליון דולר, בכיס. הוא פורט 7, 8, 10 יהלומים כאלו, כמו חופן של גולות, אבל כל אחד מהם זה 100 מיליון דולר, 200 מיליון דולר, 700, זה מיליארד דולר. אז אתה מבין, ועד שהחופן שיש לו בכיס, השקית הקטנה שלו שווה הרבה הרבה צי של מסעיות עם כל הברזילים שיהיה בהם. להבדיל את זה ככה. אז אנחנו לא מזלזלים במסעית אמבטיה עם המטבעות של שקל ו-10 אגורות וחצי שקל ו-5 שקל ו-10 שקל. זה גם טוב, פרוטה לפרוטה מצטרף חשבון גדול. אבל אתה מבין שהממדים הם אחרים. ולכן כל הדור צריך לשמש הזאת, זכותו יגד עלינו. ולכן אפשר בכוח של הצדיקים האלו להשפיע ולגלות הרבה רזין דאורייתא בתשובה להרבה חלקים בחיים, כמו שתקבלו במהלך השיעור הזה. אז עכשיו אנחנו חוזרים לעניין. וזה כלל, שכל נפש מישראל, קודם שיש לה התגלות בתורה ובעבודה, אזי מנסים ומצרפים את הנפש בגלות של 70 לשון. כל נפש מישראל, לפני שהיא זוכה להתגלות, להשגה, לאיזושהי קומה גדולה, אז זוכים, היא צריכה לעבור שלב של ניסיון. וככל, הלוואי ונזכה שתקשיבו טוב, כי אתם תצאו מכאן בריאה חדשה ממש. וככל שאדם יזכה לעמוד במלחמה קשה יותר, ההישגים שלו יהיו גדולים אלף ידות. ויצר הרע עקשן גדול. רבי זושה למד מיצר הרע ומהגנב. משתיהם כמה מסקנות. אחד מהם אמר, אין יוש בעולם כלל. אם הוא לא הצליח פעם ראשונה במשימה, בפעם השנייה, פעם שלישית.
וזה היה מאחד מבצע ולא הלך, מחר הוא יעלה לספר תורה וקנות איזה עלייה, וינדוב עוד משהו לצדקה, לעשות איזה נדר. פעם אחת הייתי לומד עם אבא, הגיע איזשהו אדם, קש מה בברכה לאיזשהו מבצע חשוב. אבא לא רוצה לברך אותו. אז אמרתי לו, אבא, למה אתה לא מברך אותו? הוא אומר, זה לא מבצעים טובים. אמרו לו, אל תעשה את זה. אמרו לו, הרב, זה מבצע חשוב. אמרו לו, אל תעשה ואל תתרום, אל תצא מהבית. אז אחר כך הבנתי שזה מבצעים בסוג שלא כדאי לעשות אותו. שאחר כך צריך לקיים בשבת הגזלה של גזל. אז ככל שיצר הקשה יותר, סימן שהאוצר שבלום אחריו הוא גדול יותר. אז אם עכשיו יצר יבוא וישגע את האדם על משהו, צריך לזכור שהוא עקשן גדול, וצריך להיות עקשן יותר ממנו. העקשנות היא מידה נפלאה ביותר. השאלה, מתי ואיפה היא תהיה נפלאה? אם אדם מתעקש מול החיים, לא בהכרח שזה טוב, יכול להיות גם מידה רעה. השור של העקשנות זה בספירת הנצח, הנצחיות, העקביות. אדם קיבל עליו, למשל, אני בלי נדר קיבל עליו כל יום מקום השלוש בבוקר. ללמוד שעתיים לפני שחרית, לטבול במקווה, תקנו חזות, סדר לימוד, אחר כך תפילת שחרית בנץ, אחר כך עם התפילים הזה, לימוד קצר, אחר כך יצא לעבודה, למלאכה, לבית. זה קבלה נפלאה, הלוואי נזכה לעשות אותה ולהתאים את כל החיים, מעלה גדולה מאוד. אבל זה כאן מידת הנצח, מה זה נצח? העקביות. אז יום אחד ישנתי 4-5 שעות, יכול לקום. יום אחד ישנתי חצי שעה, מה? אם הגעתי הבית 2.5, אני יכול לקום בשעה 3? כן, גם טוב. צריך כאן הרבה עקביות. יום אחד עלית למיטה ב-1 בלילה, אתה יכול לקום שעתיים אחרי? מה, ככה? לא תמיד. לפעמים הדיסק מגיע, לא, מגיע לפירמות. יוצא משליטה לפעמים של העולם. אבל כשאדם הוא מבין את זה, אז הוא לא יפספס. היום, יום, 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 ידפוק, זה שורש בנפש, מידת הנצח. נצחיות, עקביות. אבל מה שגם חשוב יותר מזה, שהחי וידידה יפנימו, זה הנקודה הבאה. ככל שניסיון קשה יותר, ויצר הרע תוקף את האדם ב10 חזיתות, והוא בא קודם כל בתרדה במוח, פשוט מטריד, עם שאלה מנקרת, שכל זה לא שאלה, וזה לא מטרה של לימוד ולא כלום, זה רק אומר, יצר הרע, שרוצה להפיל את האדם בבאר שחת. הוא מתחיל להציק כמו זבוב. ראיתם זבוב איפה הוא מגיע? יש אדם יצא ממקלחת, נקי, מבריק, סטרילי, כולו מבוסם, כולו נעים, כולו כמו חתן. ויש לו איזה פצע קטן. הוא יזהה מכל האדם רק את הפצע הקטן, ורק אליו הוא יגיע. יש שולחן ערוך, פאר והדר, כל השפע, כל טוב של שלמה המלך ישר על הסעודה. אבל איזה פינה בדיוק מלכלוך, הוא יגיע בדיוק לפינה של הלכלוך. הוא לא רואה שום דבר חוץ מהנקודה השלילית, וזה מה שהוא מחפש. הוא יתפוס באדם את הנקודה, והוא ינדנד, וינדנד, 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 בלי ייאוש, בלי הפסקה. הוא יבוא לאדם מכל הזווית, מ-60 כיוונים. באדם צריך לדעת שכל זה מלחמה של השטן הרשע, של סמ"ם הרשע, יצא הרע איתו, של מלאך המוות, שהוא יורד ומסתין והוא עולה ומקטרג. הוא יהיה חזק וחזק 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 עם מצבי ברזל, הוא יכבוש והוא לא ייפול, והוא לא ייקשל באותה עבירה, והוא לא ייקשל בנדנות של איסור. ואז מתוך שיא השבירה שהוא ישבור, בשיא הקושי, פתאום הוא וואה, כמו סכר ענק שיפתח לו, של אור גדול בנפש. אז ברגע אחד, והנה השם עובר. גילוי שכינה ממש. וזה שלב שעברו כל הצדיקים. ואם היה בידי עכשיו ספר הקדוש נתיב מצוותיך, של האדמו"ר הקדוש, איש אלוהים קדוש, מצחק אייזיק יודע איך הם קומר נזכותי הגן עלינו, הייתי קורא לכם עמוד או שתיים, תיאור איך בעלי רוח הקודש כאלה גדולים, קדושי עליון כאלו, מתארים מהזווית שלהם,
את ההתמודדויות שהם חוו, את ימי החושך שהם חוו, לפני שהם הגיעו לגילוי שכינה ולאור הגנוז ולרוח הקודש, ולכל בחינות השעשועים דמלכה. אבל אי אפשר להגיע לגילוי אור הגנוז ולהשגה נכונה, להישגים נכונים ואמיתיים, אם לא עוברים את הקושי של ימי האפלה. זה יכול להיות שעות, זה יכול להיות ימים, זה יכול להיות שבועות. וככל שהקומה שאדם עולה גבוהה יותר, היא צערה של אותה קומה קשה יותר. קשה יותר. אדם מקבל עליו שמירת העיניים, פתאום כל המלחמות שבעולם בא בשמירת העיניים. אדם בא, מקבל עליו תיקון של גאווה למשל, פתאום כל הניסיונות באים אלה של גאווה. אדם מקבל עליו שמירת היסוד, פתאום כל הניסיונות קופצים עליו. מקבל עליו עבודת האכילה, יאכל בדרך ארץ, ורק מתי שצריך, ולא סתם, ולא ככה, כל מיני גדרים. כל המלחמות בעולם ייפלו עליו באותה תקופה בגלל זה. צריך להיות מאוד זהיר ומאוד חכם. עוד כלל שקיבלנו, זה קיבלתי מאבא ישירות, באחד החברותות שהיה לנו, בסדר בחלקי התורה, שאף פעם לא כדאי לצאת מלחמה חזיתית בקליפה. לא להתגרות בהם. צריך להילחם ולהיות חזק, אבל להבליע את זה בחוכמה. להילחקים מהברמיזה. וזה כלל גדול, שכל נפש מישראל, קודם שיש לה התגלות בתורה ועבודה, קודם שאדם ייכנס למדרגה רוחנית, לאיזה הספק גדול, לאיזה הישג גדול, לאיזה מדרגה יפה, אולי מי שכבר זכה להיכנס לפני ולפני בראייה, איזושהי מדרגה נפלאה ביותר, אז הם מנסים ומצרפים את הנפש בגלות של 70 לשון. מה זה 70 לשון? זה 70 מידות רעות שיש. כל מידה רעה מושרשת באומה אחרת. יש אומה שהמידה הרעה שלהם זה צרות עין. צרות עין ברמינן, כמו בלעם. צרות עין, לא יכולים לראות מי שמצליח. לא יכולים לראות שטוב למישהו. זה קשה מאוד שמשמור. זה מידה מאוד רעה, לפעמים אדם נפל את זה. לפעמים יש מידה שגזל, אדם לא שולט. אם אחד בא מישהו לאבא, אמר הרב, גם בשיא הפשטות, ככה הוא ביקש מאבא. הרב תבקש עלי, תתפלל, מתחנן על, תבקש שאני אפסיק לגנוב. אני ככה השתוממתי. ככה בשיא הפשטות, זה היה לשון. אדם, מסכן היה מוכן למות, אמר הרב, תתפלל עליי, תעשה מה שתעשה, שים את הגרון על השולחן, מה שאתה רוצה. רק שהוא יפסיק לגנוב, הוא ראית זה, מה שקרה גדול עליו. הוא נפל עמוק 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 בבור הזה. זה מידה של אומה רע. יש אומה בעולם שזה המהות שלהם. כל עצמם של אביהם גזל. וינסו את האדם באותם מידות רעות, ופתאום האדם הזה בן 30, מיושב עם אישה וילדים, פתאום ניסיונות של גיל 14, של גיל 17. הוא אומר, מה יכול להיות? מה הקשר? אדם בן 50, תכף מתחתנים הנכדים שלו, אדם בן 60. היה כאן מישהו לפני כמה ימים בן 70 ומשהו. בחר כמו תינוק. כמו תינוק בחר. מה זה? יותר מבוגר מאבא שלי. על ניסיונות שוב. מה, ככה? כן. צריך ללמוד את התורה הזאת. מי שלומד תורה לשמה, מקבל תשובות בתוך התורה, כתוב בזוהר, זוהר צו. או, די אליו חטאתו שחטא בה. או, די אליו. מה נמודה לברנש? מי מודיע לבן אדם? אומר הזוהר הקדוש, הורייתא כמוד עליה, אם אדם לומד תורה לשמה, בתוספת בטהרה, בתוך התורה שהוא לומד, יתנוצץ לו תשובות. לא צריך שמישהו יגיד לך. אתה תשב בשיעור, בשיא הפשטות, ויבוא יצא להגיד לך, ביטול תורה, תלמד עכשיו שתי דפי גמרא, מה קרה לך? תלמד באיכות. וזה יצא רע ידבר. כי תלמד עכשיו שתי דפי גמרא, אתה לא תקבל תשובות. ואתה תלמד ותשב בשיעור, ואתה תקבל תשובות. ואתה פתאום תראה, אוי, לפני 17 שנה לא ידעתי, ועשיתי ככה, פתאום יבוא לך לפני 30 שנה, עשיתי ככה, והלכתי פה, והיה ככה, וזה לא היה נכון. פתאום יצוף לך מקרה, למה? כי אותו גם מתעוררת רצון לתקן בתת מודע שלך,
או אם זה מדבר בשפה של פנימיות, אז זה בנפש יסודית, הדוממת, יתעורר זמן בעת רצון לתקן איזה משקר ואיזה כישלון מהעבר של הרבה הרבה שנים אחורה, ועכשיו אפשר לתקן אותו בשבריר שנייה. ואיך אתה מתקן אותו? אתה נזכר באותו חידלון, באותו טעות, קודם כל עושה תשובה. בשיא הפשטות. בלי הרבה עניינים, בלי הרבה סיבובים, תעצמו עיניים, אותו רגע תגיד השם, אני מקבל עליי מצווה, תעשה דאורייתא של תשובה שלמה. כמו שכתוב בתורה הקדושה, ושבת אדוני אלוהיך, שמעת בקולו, חטאתי, עוויתי, פשעתי. אין לי אותו האיש. מה אתה עושה אז? מה אתה עושה אז? אתה משחק בטלפון? לא, מה פתאום? אתה עכשיו פועל פעולה גדולה בנפש. אתה מבקש רחמים שהתשובה שלך תגיע עד אימה אילאה קדישה. זה נקרא ספירת הבינה. אימה אילאה קדישה, או תהר ראשונה של שם הוויה, ששם זה שורש התשובה, שם שורש השמחה, ושם שורש התורה. וככל שאדם, יאיר, הוא קדימה, ככל שאדם יותר מושרש עמוק בתורה, בבינה, בתשובה, גם השמחה תהיה מנת חלקו. כי זה שם. מי שלומד תורה לשמה הוא אדם שמח. וכשהיא באה במידותיהם בגלות, אז היא רמת שיבינקלית. כי התגלות היא בחינת לידה. כי קודם התגלות של תורה, זה מבחינת העיבור שהתורה נעלה ממנו כעצמי בבית הנמלאה. אז מפה אנחנו מבינים שכאשר האדם נתקף בניסיונות של יצרים רעים, אז זה סימן. קודם כל זה סימן שהוא על המדרגה, וזה לא סימן של ירידה, סימן של עלייה. בסימן שהוא לפני גילוי גדול, ובעתם לפי הכוח העמידה שלו בניסיון, אז הוא סימן שהוא יהיה מאיר יותר במדרגה החדשה שהוא ייכנס. כי התורה עיסתי בגליה. טוב, נחזור ללשונו הקדושה. שהתורה היא נעלה ממנו כמו עצמי בבית המלאה, כמו עובר. בבחינת בנוכי אסתיר אסתיר, היינו בגלות מידות תורות של 70 לשון. כקליפה קדמה לפרי. ומי שרוצה לאכול לפרי, צריך קודם כל לקלף את הקליפה. זה רק אחרי שמקלפים את הקליפה, משברים את הקליפה, כדי גוס, צריך לשבר את הקליפה. אם תפוס, צריך לקלף אותו. אחרי קודם ההתגלות, מוכרח הנפש, לבוא בגלות. אז מה זה גלות הנפש? זה מידות רעות. פתאום מתעוררים מידות רעות. אז עכשיו פתאום מתעורר באדם איזה רוח רע, של איזה יצרה, של איזה חס ושלום איזה אבון, איזה פגם הברית, איזה טעות, איזה מעשה לא צנוע, מעשה לא טעור סימן, שהוא לפני כניסה למדרגה גבוהה, ואם הוא יזכה לכבוש, יגיע למדרגה מאוד מאוד נעלית. לכן קודם ההתגלות מוכרח הנפש לבוא בגלות. למה? במידות הרעות, כדי לשבר אותם לבוא אחר כך להתגלות. הדרך היחידה להגיע למדרגות הנעלות, זה רק על ידי שבירת המידות ותאוות הרעות. אבל הרב עכשיו פותח לנו סוד עצום, זה כמו פצצת אטום. איך אנחנו נצליח לתקן 70 מידות רעות? הרי כמו שאמרנו מקודם, פשוט לכל מבין שלא נולדנו בעולם בשביל להתפרנס, ולא נולדנו בשביל לאכול, ולא נולדנו בשביל לישון. בלתי נמנע, אותו נוסע בכביש צריך גם להתדלק. אבל מה, כל מה שעשו את האוטו זה בשביל שהוא יתדלק? אני שואל, כל מה שיצרו היצרנים את הרכבים, זה בשביל שיכנסו את תחנת הדלק? לא. בלתי נמנע, ניכנס את תחנת הדלק. זה צורך, זה חלק מהגלגל, זה מובן מאליו. בלתי נמנע, קודם שיש לו רכב פעם כמה זמן, ניכנס למעלות אוויר, לראות, בדוק איזון פרונט, טיפול, יש 10,000, 15,000, 5,000, זה בלתי נמנע, אבל זה לא המטרה. אין מטרה בחיים לאכול. בלתי נמנע שאדם שהוא חי צריך גם לאכול. אדם שהוא חי צריך גם לישון. אותו דבר עם פרנסה. פרנסה זה דבר מאוד חשוב, אבל זה לא סיבת החיים. זה לא סיבת החיים. אבל כן יש מטרה בחיים.
ואם מטרה נעלית מאוד, זה תיקון המידות. ואיך נתקן? 70 מידות. יש לנו גם 70 כוחות בנפש. 70 פנים לתורה. מידך, 70 מידות רעות. תעבוד על הכעס עכשיו 10 שנים, תגלה שעבדת על חצי מידת כעס. יפה, זה הישג גדול. אבל לקח 10 שנים. תעבוד עכשיו על תאוות תחילה. זה עבודות של 20 שנה, של 30 שנה. בלי להתבייש, זה עבודות קשות. מה נראה לכם? זהו, הוקוס פוקוס? משל למה הדבר דומה? אדם לא אכל יום שלם. פתאום רואה פוסטר ענק, 10 מטר או 8 מטר, של איזה שוארמה ואיזה פיטה ואיזה לפה ואיזה עגל. אז זהו, הוא ראה את הפוסטר, זה נהיה סביר. אבל מה זה נראה יפה? מה אתה מדבר? הוא נכנס למסעדה, הוא אפילו ראה, אפילו את העגל בעצמו. זהו, נהיה סביר. אולי הוא דרוק עלה לגרון. בשביל שהוא יהיה סביר, צריך לעשות שתי פעולות. עושים 300 שקל בקופה, לשבת, תפתחו לשולחן, אם אחרי שעה זז איזה כפתור או שתיים, אני אאמין שהוא שבע. אמרתי לפני כמה שנים, שאני בא לאמונה גדול, אבל אני לא מאמין במושג ברכה לשלום בית. הרב תברך אותי לשלום בית. אמרתי, אני לא מאמין בזה. למה אני לא מאמין? הברכה זה דבר טוב, לא? בעיניי, ברכה לשלום בית זה שטות גדולה. זה ברכה בטלה, זה סתם חבל לברך. אני גם אף פעם לא מברך בזה, למה? זה כמו מה של אדם לא אחד יומיים. אבל תברך אותי שאני אהיה סביר. אתה רוצה להיות סביר? בוא ניקח אותך למסעדה טובה. יש לה בדס טוב. בוא נשים 300 שקל בקופה ונראות שם מה יקרה. יפתחו שולחן. בלתי נמנע אחרי שעה שתשב ליד שולחן, הכל בסדר. הכל יתרוקן לפי הסדר, מסתדר, אחד מול אחד, כל סחת מתרוקנת, תתמלא מיד, מה? עוד שעה תהיה סבע, אני אאמין שאתה סבע, אותו דבר. בשביל שלום בית צריך להשקיע. זה לא השקעה של טיולים, אטרקציות, זה מה שנפש האישה הכי פחות צריכה. היא מוכנה אפילו מדי פעם לצאת, אבל לא בשביל היציאה, בשביל היחד עם בעלה. אישה מוכנה להקריב אפילו את הגוף שלה ואת החיים שלה בשביל הידיעה של החשיבות שלה אצל בעלה. אצל איש זה מקום אחר. וזה שורש של הרבה בעיות בבית, אצל הרבה אנשים. חושבים הוקוס פוקוס ולא הולך הוקוס פוקוס. אז אתם מבינים שיש כאן מפתח. אי אפשר להתעלם ממנה, טוטלית, ופתאום צריכים אותה, אז נזכרים בה, זה לא הולך ככה. זה בטח שיהיה בעיה. בטח שיהיה חוסר תקשורת. זה מובן. אפילו מעט זמן ביום, אבל הוא יקבי והוא טוב, הוא שווה זהב. זה שורש, זה מפתח. אז יש לנו 70 מידות רעות. אז איך נתקן 70 מידות רעות? איך נגיע, מתי נגיע לתקן 70 מידות רעות? אמר לנו הרב, יש מידה אחת, שהיא כוללת בתוכה את כל השבעים מידות רעות. ומי שמתקן אותה, בתוכה הוא מתקן את כל השבעים. והמידה הזאת, היא השורש לכל השבעים מידות רעות. מאתגר, אז מה המידה הרעה, שהיא כוללת בתוכה את כל השבעים מידות רעות? מה המידה שמי שמתקן אותה, תיקן הכל. בוא נגיד בלשון העולם, מי שתיקן אותה, זה הכל כסף קטן עליו. הכל כסף קטן עליו. זה נקרא חיים ללא דאגות. מיושב, מאוזן, שמח, עושה ומצליח. ודע, לשונו הקדושה. שכללות של 70 לשון, של מידותיהן הרעות, שכל ה-70 מידות רעות, היא תאוות ניאוף.
כי תאוות נפש התאווה הכי מגונה, וכל אומות העולם שקועות בה. כלומר, אף שכל אומה באומה דבוקה וחבוקה באיזה מידה אחרת, נגיד אומה בגזל, אומה בשקר, אבל גילוי הרועד בניוף, זה מפתח של כל המידות, של כל האומות. כל השבעים אומות לכודים. וכל השבעים לשון מלאות עם ניבול פה וניוף סביב זה. זה הסיבה שאסור לשמוע כל זמר וכל נגן. אומר רבי נחמן בתורה ג' ששומעים נגן או זמר שפגום בברית, עצם הקול שלו מוליד תאוות ניוף בנפש אדם. לא כדאי לשמוע. או שירים חדש שלום אחרים, או לועזים, או דברים מאוד מאוד מסוכן. זה הרס כמו נחש בתוך הנפש. כי התורה, והם כולם שקועים בהם. כל השבעים לשון, הם שקועים במידות, בתאווה הזאת. תראה שרוב השיחה שלהם, וכל הסביב זה. כל המותגים בעולם רצים מסביב השטות הזאת. כל הפרסומות סביב זה. כל פעולה שמנסים לשווק, השטות הזאת נכנסת מקדימה או מאחורה. זה כל העולם. זה לא תגיד אומה הזאת או אחרת, זה כל העולם. כולם שם. כל השבעים אומות מושרשים במקום המזוהם הזה. לכן מי שמתקן את זה, זה נקרא תיקון הכללי. זה תיקון אחד שעושים בנפש, אבל הפעולה הזאת היא פועלת בכל השבעים מידות רעות, והיא במכה אחת עוקרת את כל החלקים השליליים. אבל זה עבודה מאוד מאוד יסודית. מי שמשבר את התאווה הזאת, אז זה יכול בנקל לשבר את כל התאוות. כלומר, אם מתקנים את התאווה הכללית הזאת, שבה כלולות כל התאוות רעות שמות העולם שקועות בהן, אז בקל יכולים לשבר אחר כך את כל התאוות. בשביל זה, משה רבנו עליו השלום, לפי שהוא כלל שהתגלו את התורה, שהוא מבחינת דעת, הוא המקור והמפתח לכל חלקי התורה, זכרו תורה את משה העבדי, משה רבנו בגימטריה תרי"ג, אבא שאל באמרי נועם, משה רבנו בגימטריה תרי"ג, שכל התרי"ג מצוות כלולים בו, זה היה משה רבנו, עם יהוד, רבינו, כמו שכותבים אחינו האשכנזים, והספרדים עושים רבנו בלי יהוד, אז איך יש להם תרי"ג, זה רק תפריש ג', אז הבא מתרץ שיש 10 מצוות, שנצטווינו לפני מתן תורה, לאדם ולנוח הקדוש ברוך הוא אמר אתם פרו ורבו, לאברהם אבינו נצטווה על המילה, יצחק אבינו על המעשר, יעקב אבינו אגיד אנשה, וכן הלאה. סך הכל 10 מצוות, תוסיף 10 מצוות, הרי תרי"ג, איך הבא, סידר את זה. בתניא של הימים האלו, לפי השיעור היומי שלנו, חוברת חשב מבב, יש כאן איזה 8 או 10 שיעורים, בתוך השיעורים של התקופה הזאת, עכשיו בדיוק מה שאנחנו יודעים בבקרים, בפרק מבית, שמדבר כאן על נשמת משה רבנו, שכל יהודי יש בו נשמת משה רבנו, והמרכיב הזה של נשמת משה רבנו שבתוכו, הוא מסוגל להכל, הוא מסוגל להכיל את כל המדרגות, והוא יכול להביא את האדם בכל המקומות, ומושרש בו כל המדרגות. לכן כל אדם יכול להיות כמו משה רבנו, על ידי שמפתח את המשה רבנו שבתוכו, את הניצוץ משה רבנו שבתוכו. וככל שאדם יותר עובד על הנפש, על תיקון המידות, בתאוות הרעות, בשולט בהם, המעלה שלו גדולה יותר. אתם מבינים שפה נכנסים כבר לפינה של עבודה? מה חתיכת פלסטיק קטן ינצח אדם כזה גדול? חתיכת מסך כזה קטן ישבור אדם כזה גדול? אתה שוקל 70, 80 קילו, 100 קילו, ואתה כולך תתקפל על ידי מסכון קטן? מה זה נורמלי? מה חתיכת בורקס ישבור אותך? מי זה בורקס? כמה הוא שווה בכלל? אני חושב ככה, ודבר על הרבה דברים אחרת.
במקום אחר כתב רבי נחמן, שבכל אדם יש בחינת מלכות, בחינת מלך ובחינת עבד. למלכות יש גינוני מלכות, יש תכסיסי מלכות. אי אפשר להיות מלך ככה. אי אפשר להיות מלך בללמוד תכסיסי מלכות. לא כל דבר מלך יכול לומר לעם שלו. לא כל דבר נכון שהוא יאמר. לא כל דבר צריך לדבר עליו ולא לגלות. מה השורש של תכסיסי מלכות? ומה התכסיסי העבדות, נקרא לזה? מלך, המאפיין שלו, שהוא שולט ביצרו. מלך שולט ביצרו. עבד נשלט ביד יצרו. האחים הקדושים של יוסף, הם דנו אותו כל החיים בתור עבד. גם בבית אבא הם לא חשבו, לא הסתכלו עליו בתור צדיק, בתור מלך. כמו שכתוב, לעבד נמכר יוסף. הם תלו אותו שהוא כל הזמן נשלט ביד יצרו. האם הוא נשלט ביד יצרו, הוא עבד. אם הוא עבד, אז הוא לא צדיק. אם ככה הם הגיעו איתו למקום רחוק. באמת יוסף על צדיק נסתר ועל צדיק אמת. מבית האסורים יצא למלוך. מהצמצומים שצמצמו אותו, הוא רק הלך וגדל. והלך והתעלה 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 אלף ידות. הגיע למקומות נדירים מאוד, שאף אדם כמעט בעולם לא הגיע אליהם. בגלל השלמות שלו. זה מפתח יפה, מצאנו היום. אז כל פעם שאנחנו באים לידי ניסיון, נשאל את עצמנו שאלה אחת. מלך או עבד, מה אני בוחר להיות? מלך, מקב, שולט ביד יצרו? או עבד, מקב, נשלט ביד יצרו? זו שאלה של תפיסה שמשנה תפיסה. זו שאלה של תפיסה שמשנה מהות. זו שאלה של תפיסה שמעמידה את האדם בגובה הנכון. זו שאלה של תפיסה שעוזרת לאדם לנצח. לנצח, לנצח ולנצח. איזה יופי. עכשיו תראו, מי שמשבר את התאווה הזאת, בקל יכול לשבר כל התאוות. בשביל התאווה הזאת, נפלו אנשים, נפלו בתים, נפלו עסקים, נפלו נכסים, נפלו והתמוטטו למקומות נוראים ביותר. הייתי אברך צעיר, והייתי נוכח עם אבא בחופה, איזשהו אולם, לא משנה, שהיה באולם ההיבעתי, היה 2,000 מקומות, ברשמי, 2,000 רשמי. לא מחולק לשתי אולמות, לארבע אולמות, אולם אחד גדול, אולם, כפשוטו, 2,000 מקומות רשמי. והיה לפי ה... תראה, כל דורש איזה שטות ככה, איזה קונץ חדש ככה לחתנים, שמח אותם, נדליק אותם. שם הם נכנסים עם האוטו, עוד אמצע רחבת הריקודים. כבר ככה אתה נכנס, עושים איזה עניין, עושים איזה ממש דרמה. היה לו אירועים שנה מראש. היה עובד 3 פעמים ביום. יום אחד היה לנו חופה שם בצהריים, עם שישי בצהריים. אז היה, אז הם מתחתנים משישי. בקורונה, מהקורונה הכל השתנה, השתבש בעולם. שיבוש דווקא לטובה, אני היה. דווקא חתונות של הצהריים יותר שמחות משל הערב, מה שאני רואה עכשיו, בתקופות האלה שאני עושה חופות. לא הרבה לוקח, אבל קצת שאני כן חייב לקחת שאתה ילמדים קרובים. חתונות של 3 בצהריים הרבה יותר שמחות משל 8-9 בערב, מה שאני רואה בשביל. זה רק מהקורונה, לפני הקורונה. והפעם קודם שלנו ככה זה במלחמת המפרץ. אז אני זוכר חתונות של צהריים, ב-91, נכון? אז אני זוכר חתונות צהריים, אבל כזה. תקופה יפה מאוד, תקופה של הקורונה. חבר שהסתיימה, ושם ייתן ברכה. אבל תקופה מאוד יפה. כל מה שהשם עושה זה מאוד יפה. השם עושה רק טוב, השתבח שום. אין רע יורד מן השמיים, רק טוב, רק טוב, רק טוב, השתבח שום. כל מתוק, השתבח שום. אז בבא היה אדם מאוד עדי נפש, מאוד אציל, מאוד. ואבא ניגש לבעל האולם אחרי החופה, ואמר לו כמה משפטים. אבא היה אדם מאוד זהיר.
ושלא כדרכו. אבא הוכיח אותו בעדינות, ביקש ממנו לחדול מזה, המסיק לאיזו אישה מסוימת, דברים לא טובים, אבל לא צריך להרחיב. אז הוא חזיר תשובה מאוד מזלזלת, כאילו, אבא הסתכל לו בעיניים, אמר לו, אמרתי לך, זכותך לקבל, זכותך לזלזל. אבל אם תלזלזל, עוד 3 חודשים יישאר פלורוסנט בגג, אל תקרא לי בשם שלי, הסתובב ויצא. 3 חודשים. היה לו יומן אירועים שנה מראש. מלא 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 מלא. מ-10 בבוקר, העולם היה באוברטיים. לא יודע מתי היו כמה פועלים שלו, מתי ישנים, אבל היה בפול טיים, כל הזמן. הייתו סביב השעון, והיה מחלק בריתות עם מחיצות של פעם. מחלק את העולם ל6, ואת כולם מפעיל. היה משהו שלא יומן. והיה לו צוות בנפרד של קטרינגים בכלל, הזוי. אי אפשר להבין. הברינקס היה כמעט גר באולם, כאילו לא... זה חלק מהסיוב היומי שלו פעמיים ביום, כאילו בוקר ערב, משהו, אי אפשר להבין את זה. זה היה מופרך. אחרי חודשיים יצא איזה עיכול, לקחו את השולחנות, את הכיסאות, את הכלים, אפילו את הפלורסטים של הגג, אפילו את התאורה שם, רוקנו אותו. במקום היה סוגו המון שנים. יום אחד אמרתי לאבא, אבא, מה יהיה על המקום הזה? אני יכול לקחת אותו, לעשות אותו בית מדרש, לעשות אותו ענק. אמא לי, אבני, עד שבעל הבית של המקום לא יעשה תשובה שלמה בעניין ההוא, איפה שהוא ישים יד, ייקשל. הבאתי את זה בעיניים, לא... איך, מה? בא מישהו אחר כך, אחרי יותר מ10 שנים. יש כ10 מיליון שקל לשקם את המקום, ועשה שם מפעל מסוים. 3-4 חודשים יצא בשן ועין. פעם אחרת הייתי עוד ילד, הייתי בן 8 אולי 9 שנים, אבל מספיק, אפשר לקלוט, בגיל הזה קולטים טוב. ואבא היה לו שיעור ב... אני לא אזכיר שם של מפעל, מפעל מאוד גדול שהיה כאן בדרום, מאוד גדול. גם להגיד מה הוא מייצר, כי הוא היה מאוד פופולרי במדינה. וכל יום ראשון היה לה בשיעור לכל העובדים. זה היה מפעל של מאות, מאות, מאות עובדים היו במפעל. מפעל מאוד מאוד גדול, מאוד מכובד בהם די אז. אני מדבר איתכם על 85, 86, השנים האלו, הציר זמן הזה. ואז אבא היה, כל יום ראשון מוסר שיעור, ובא למפעל עצמו, היה בא אלינו הביתה, לוקח את אבא ומחזיר אותו אחר כך. ככה אני זוכר. ואבא קלט שם בשיעור, אז... צחוקים לא לעניין בין אמינים, ובדרך הביתה הוא הוכיח אותו. אמר לו, זה לא כדאי לך. הוא אמר לו, תזהר, כי אחד זה שלום אופה שיש את הנגע של העריות, בא לעניות. והוא זלזל. הוא לא ראה, והעניות בחיים לו. אתה יודע איזה מחסנים יש לי, ואתה יודע, ואתה יודע. אמר לו, אל תתגאה, כי על השם מתברך לא מתגאים. תזכור, בדבר הזה אסור להיכשל. ועוד פעם עונה תשובה ככה. אמרו לו, הרב שבוע הבא, אז הגיעו הביתה. הרב שבוע הבא בזמן, נכון? כל כך רגיל? היה מסוים, פלאפונים לא היה לאף אחד אז, אבל גם טלפון בקושי היה בזק, בקושי היה אז. אמרו, אם יישאר משהו, אז כן. אז הוא צחק. יום ראשון אחרי לא היה שיעור. במהלך השבוע אחד המכונות התקלקלו בזיחת הלילות, היה קצר באחד המכונות, טק, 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 מפעל עלה באש, מחסנים עלו באש, זה היה טקסטיל, זה היה בדים, חליפות, אבל נשאר כלום. היה 20-30 אלף מטר של מפעל, של מחסנים, הכל, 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 חצי עיר עלתה בלהבות. היה לו מפעל, גם לא צ'קים, לא כלום, כלום, כלום. עוד היום יש חברות ביטוח, עוד היה כלום. נעליים. מי העשיר מיליוני, הוא לא יודע באיזה מספרים, הפך להיות תפרן, עד היום תפרן, עד היום, עד היום. עד היום, עד היום, אני יודע משלו אוכל לשבת, עד היום, עד היום. כמה שנים עבר מאז, 85, 6, 7, קחו להיום, זה הזמן. לפי הקבלה, כל פעם שאדם טועה בברית,
צריך לעבור שבע שנים, שהוא מחפש פרוסת לחם ואין. ילד בוכה ללחם, אבל בוכה ללחם ואין לו. אם אדם ידע את זה, הוא שקול 10 פעמים דברים. תינוק זועק למטרנה ואין. ואנשים מתגלגלים מ-100 ו-200 ו-700 אלף, במיליון שקל בכיס, ואין להם 10 שקל בבית. ואל תגידו לי איך זה יכול להיות, כל עוד אני מכיר ביום יום בעוונות הרבים, מגלגל של קבלת קהל, כל יום, בעוונות. כשהכללה רובצת, זה עד הסוף. הפסוק אומר, חרב נוקמת נקם ברית. זה המפתח שכנגד או כל אוצרות שפע של העולם, או ברמינם כל הנזקים. לכן, באיזה משהו לא יהיה, אסור להיגשל, אסור ליפול. ויש נגע קשה שבעתיים, שהוא שורש של כל הרעות. וזה הגלישה האסורה. ויש בדור שלנו מה שלא היה, מבריאת העולם, כולל בדור המבול, לא היה שם אינטרנט, והיום יש אינטרנט. לצד כל המעלות של הטכנולוגיה, הזוהמה שזה יצר בעולם, אי אפשר לתאר. ריבוי הקליפות באוויר העולם, ריבוי השדים והרוחות, שדים ורוחות כפשוטו, שמסתובבים באוויר של העולם, האמינו לי, אם היה לנו כוח על שון הגמרא וברכות, אלמלא ניתנה רשות לעין לראות, אין כל בירייה יכולה לעמוד מפני המזיקים. וזה בזמן הגמרא הקדושה שלה, לא טלפון ולא טכנולוגיה ולא אינטרנט ולא כלום. ואז הגמרא הקדושה אומרת, אין כל בירייה יכולה לעמוד. אין מצב, אין כל בירייה יכולה לעמוד. אז, תארו לעצמכם מה זה. אז, העולם היה זך, טהור, עולם של תנאים, עולם של אמוראים, עולם שהיו קטן שבהם, אלה הם רוח הקודש, אלה הם כוח לחיות מתיים. יום אחד הלך רשבי, המשיב המורחה מתאר העיר טבריה, מסמן להם איפה יש מת, איפה אין מת, לא היה להם בית העלמין מסודר כמו היום. היה נפטר באדם, חופרים בור בחצר של הבית, שמים אותו, שמים מבן. אחרי 30-40 שנה, הבית היה חתיכת צריף, הצריף הזה ננטש, נמחק הצריף, נשכח הבית, האבן התגלגלה היא שמה, מי זוכר שיש שם בכלל קבר של מאדם? אז כל אבן שהיו רואים, הוא חושב שם, אולי זה ציון, אולי זה קבר, ואולי אסור לכהנים ללכת, ואולי ואולי ואולי, מה, זה בקברים חס ושלום, אי אפשר, כבוד המתים, איך נעשה? צריך צדיק כמו רשבי, רשבי הלך, מנבו, כל הוועד הלך איתו אחד, הוא שקית גדולה של תורמוסין, כמו חומוס כזה, קשן מאוד, צריך לשלוק אותו 7 פעמים, להחליף את המים שלו ולרקח אותו. לקח את תורמוסים האלו, אבל מני זורק בכל מקום. איפה שיש מת, אותו רגע ינבט ויצא עשב ירוק. יגדל, אותו רגע. איפה שאין מת, נפל בזו. אז איפה שזרק והיה מת, אז מיד יצא עשב, סימנו את המקום, כיתרו אותו, עשו צבע, עשו זה, עשו צוות בה, סימן, אז אם זה קבר, אז הכהנים נזהרים 400, אז כל אחד מה שנזהר, גם ככה עשו ציון על כל מיני מצבות של היד, שנכחדו עם השנים. פתאום בא אדם וזלזל, מה היה הוא סתם צוחק עליכם הזקן הזה? הסתכל עליו רשבי, אני סתם צוחק, בוא אני גוזרני, אני גוזר, שהתחתון יהיה העליון והעליון יהיה תחתון. פחד פחדים עוד לא גמר, משהו זז באדמה, עמד אדם עטוף בתחריכים, וזה לבד נכנס. זה הלך הביתה, וזה נשאר שם עד עכשיו. מי יכול לעשות דבר כזה? זה רשבי. דור של רשבי. דורות של תנאים, של אמוראים. והם אומרים, אין כל בירייה יכולה לעמוד מפני המזיקים. אמרת הגמרא, דמי ככסה ללוגיה, כמו היינו ילדים, היינו עוזרים לסבא במושב, היה לו פרדס של לימונים, אז היינו עודרים את העצים, אני זוכר כל העץ, היינו עושים כמו צלחת מסביב. דור צעיר לא מכיר את זה, אבל
מה שאני זוכר בילדותינו היינו עודרים קצת, אז עודרים את מסביב, עושים כל העץ כמו צלחת, ואז עם הצינור עוברים להשקות את הממלאים כל הצלחות האלו מים, ככה היינו עושים. זה בדיוק ככה, כמו הצלחת מקיפה 360 מעלות, ככה אדם סתם בסטנדרט מוקף. ואדם שחטא בזה טעות ועוד לא עושה תשובה ולא נתהר, אומר רבי אברהם אזולאי המקובל אלו לפני 400 שנה, חיבר אור החמה על כל הזוהר, פירוש, כנף רננים על כוונות, הרבה הרבה חיבורים. קדוש עליון, מקובל אלוקי ממש. הוא כותב, יש, אבן מחלב הארץ וב, משמו, יש 400,000 כיתות של מלאכי חבלה שורים על אדם תמה. מה זה קל? ויש 10 מקומות בגוף של שיער. בכל מקום של שיער יושבים 40,000 כיתות של מלאכי חבלה ששורים על התמה. 10 כפול 40, 400,000. זה מספרים שאפשר להעקל אותם. אתם יודעים כמה עננים זה? מה, שווה לאדם לסכן את החיים שלו והפרנסה שלו והעתיד שלו ושל ילדיו בשביל שטות? לכן זה המפתח של כל הדור. תראו את הלשון. מי שמשבר התאווה הזאת, אז זה בקל יכול לשבר כל התאוות. אדם שמולך בזה, זה מלך אמיתי. הוא נקרא בן חורין. משוחרר. משוחרר מדאגות. משוחרר מטרדות. תכתבו את כל מה שאני אומר, כדאי לכם. זה יעזור לכם. בשביל זה משה רבנו, לפי שהוא כלל של התגלות התורה, הוא המפתח לכל ה-70 פנים לתורה, וזה גם 70 כוחות שבנפש. זה המפתח של השמחה, שאדם מוצא את ה-70 כוחות שבנפש, רק במקום נקי וטהור. שהוא כלל של התגלות התורה, שהוא בחינת דעת, כי התורה נקרא ראשית דעת. גם איתה משה רבנו עליו גימטריה תרי"ג, ככה בספר הקנה והרוקח, בסימן רצה לגבר, במגלה עמוקות, אופן כפיל ג' שהוא כללות של כל התורה, בשביל זה היה צריך לפרוש את עצמו מכל וכל. כתוב בזוהר, זוהר של הפרשה שלנו, זה השגחה פרטית חוקת. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, של נעליך מעל רגליך. משה היה במדרגה מאוד מאוד עליונה. נקרא בלשון הקבלה, בעלה דמטרוניתא. הוא היה במדרגה מאוד מאוד נדירה. ובשביל המדרגה הזאת, שזה ממש משה בלבד, הוא היחיד בעולם שהצטווה ציווי, של נעליך מעל רגליך. האישה נקראת נעל. למה נעל? נועלת. זו הסיבה. מימי קדם, היו מקדשים מכל דבר. מצד פשט המשנה וההלכה, אישה מתקדשת בכל דבר, מרצונה. מפרוטה רבה שווה פרוטה. לאישה אין מחיר. גם $1,000,000 זה לא מחיר של אישה. לאישה אין מחיר. זה לא קונים מוצר במדף. אישה טובה, אמר בן סירא, אישה טובה, מספר ימי בעלה כפליים. אישה טובה, מתנה לבעלה, מתנה טובה. אישה טובה, מאריכה ימים של בעלה. מרחיבה דעתו, משמחת אותו, מגדלת אותו. אישה זה מנוע. מנוע טוב. אם אדם משתמש בו במקום לא נכון, אז יכול להיות גם מקומות לא טובים, אם אדם ינתב אותו נכון, מנוע אדיר, עצום, אי אפשר לגדול בלי אישה, חייב אישה טובה. אישה טובה עם מספרים מבעלה כפליים, כפשוטו. אבל מצד שני, יש גם דברים הפוכים. ומשה רבין בשל המדרגה הנדירה שלו, שנקרא בקבלה בעלה דמטרוניתא, היה צריך לפרוש האישה הגשמית, כדי להיות כלי ולהתחבר עם השכינה ממש, ולהשפיע משם ולהריק על כל נשמות ישראל, שכל נשמות ישראל נכללו כולם בתוכו. איזה יופי. ואתה פה עמוד עמדי, אבל אמרנו בהתחלה, שכל דבר יש, זה לעומת זה עשה האלוהים. נכון? אז מה לעומת משה? בלעם. משה רבנו רבן של נביאים. פסוק אומר,
ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, אשר ידור אדוני פנים אל פנים. אומרת הגמרא, בישראל לא קם, אבל באומות כן קם. השם העמיד נביא גוי, מקביל למשה. משה בקדושה והוא בקליפה. למה? שלא יאמרו האומות, אם היית עושה לנו נביא, גם אנחנו היינו מגיעים למקום טוב. אמר השם, רגע, אני אעשה לכם. מסיים את בלעם. והוא היה המפתח של תאוות ניאוף. יש שרוץ בזה ברמה קשה מאוד. אז בואו נחזור. יש לנו 70 נפש בני ישראל, נכון? שהם מושרשים ב-70 פנים לתורה. זה מצד אחד. לעומת זה יש לנו 70 לשון, שמושרשים ב-70 מידות רעות, ושהנפש נמצאת במידות רעות, נמצאת בגלות, ואז היא זועקת 70 קולות, כמו היולדת לפני הלידה. ואז זה הזעקה הפנימית, זה יסוד המרירות הפנימית שקשה לאדם שהוא לא שמח עם עצמו. ולמה? לא בגלל חוסר, בגלל חוסר בתיקון הנפש. וזה, ואפשר להגיע לתיקון הנפש באמת רק על ידי תורת אמת. ולצד משה רבנו, שהוא 70 פנים לתורה, היה גם בלעם בקליפה, שנאמר עליו יודע דעת עליון. גם אותיות בלעם מרמזים שהוא בקליפה כנגד התורה. כנגד בית של בלעם, זה בית של התחלת התורה בראשית. למד של בלעם, למד של עיני כל ישראל, זה סוף התורה, עוד למד. עין, זה כנגד 70 פנים. ומם, כנגד 40 יום שניתנה התורה. ומחמת שהוא בקליפה, וכך הוא מושקע בתאווה הזאת ביותר. כמו שכתוב, אז כן, הסכנתי לעשות לך עקוב, דרשו חכמים מוגמה סנדרים קופי, שהיה עושה מעשה אישות עם אתונו, כי היה מזוהה מאוד בתאוות ניאוף. לכן היה זה לעומת זה ממשה. כי משה, כי הוא בלעם היה מאוד שקוע בניאוף. אחר רצה להמשיך את התומעה שלו, התומעה שלו על נשמות ישראל. והוא הבין והוא רצה, שהידי שהוא ימשיך את התאומה שלו, הוא ירחיק אותם מ-70 פנים לתורה. איך הוא ירחיק אותם? מדי 70 מידות רעות. אבל איך הוא יגיע ל-70 מידות רעות? הוא יפזר ניוף. וזה מה שעושה היום האינטרנט. זה מה שעושים כל הכלים הלא טובים. קצת שנימה תגידו, אבל זה הפרנסה, וזה העבודה, וזה כל החיים. הם מניעים את האוטו משם, ומדליקים את הטפטפות משם, וכל המערכות עובדות משם. זה מלחמה של הדור האחרון. זה מלחמה של הדור האחרון. הכל נגיש, והכל ברמה של מגע, והכל ברמה של טאץ', ועוד לא נגעת, זה כבר אחרי זה. זה ממש, ממש עדיף. אז הוא רצה להמשיך את התאומה שלו, נשמות ישראל, ולהפך משה. משה רבני הפרוש מתאהבה הזאת, ועד איזה משך עלינו את התורה, שחוכמתו יתברך. גם יוסף הצדיק, יוסף הצדיק, שימו לב רבי נחמן הקדוש מביא, שלוש דמויות מהתנ"ך, כמו בתור ראייה, לכך שגילוי של התורה באדם, מותנה בטהרת הברית, בתיקון הכללי, ובתיקון הקדוש הזה. תחילה מובא דמותו של משה רבנו, שהיה התגלמות של התורה בעולם, מכל גילוי אחר, מפני התורה, וזה דורש את שבירת המידה הרעה הזאת, בחינה מסוימת נוספת שנראה עכשיו, שגילוי התורה הכללי כזה, זה שמשה רבנו, שהוא דרש את שבירת התאוות כולן. אז בואו נראה את זה. אחר כך יש לנו את יוסף הצדיק, שהייתה לו התגלות בתורה, עם חוכמה ובינה, כמו שכתוב בראשית החוכמה. כי אם לבינה תקרא, קודם שזכה להתגלות התורה, צריך לבוא בניסיון, בצירוף לתוך התאווה הכללית של 70 לשון. בידי שעמד בניסיון של אשת פוטיפר, שנה שלמה. ובמידה שרבה ראיתי דבר מוביל, שגם אחרי שהוא הכניס אותו לבית סוהר, הייתה בא אליו כל יום לתוך התא שלו בבית סוהר. אמר בוא עכשיו, מוציאה אותך. הוא לא נשבר. ביום האחרון, הוא היה מוכן למות. תראו כמה כוח היה לו בנפש, נעשה בברזיל, 13 שנים. ביום האחרון כבר התחנן למות, העיקר זהו.
אז גילוי של מלאך גבריאל, לימד לו 70 לשון, ואותו בוקר הוא יצא החוצה. זהו. כלומר, אדם עובר חושך וחושך וחושך וחושך, ומגיע לסי, סי, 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 וגם שם הוא מנצח, ואז בום, פתאום, בוקר אור גדול מאוד. לכן אף פעם אדם לא התייאש. תמיד לזכור לנו החי בידידיי, כל שקיעה תבוא אחרי הזריחה, ואין זריחה שלא תקדם לשקיעה. וככל שעוברים חושך קשה יותר, סימן שאנחנו לפני גילוי של אור גדול יותר. ככל שהניסיון שאדם עובר מטריד יותר, מעיק יותר, מעיב יותר, מר יותר, קשה יותר, נורא יותר, צורק יותר, צורם יותר, סימן שגילוי והאור שיבוא אחריו הוא גדול יותר, הוא ענק יותר. לכן צריך להיות בשמחה. אומר רבה בשמחה, אותיות מחשבה. מחשבה תמיד טהורה, תמיד נקייה. לא לאפשר מקום לזה ולהיכנס. הדרך לזה אין הרגע פנוי. עובד, עובד, אוכל, אוכל, ישן, ישן. יתר הזמן לומד תורה. כל שנייה פנויה יגרוס בתורה. וזה שהוא ישור של חוכמה ובינה, הוא התנסה בעיקר הניסיון, העבירו אותו הכל ארץ מצרים. אומר המדרש, דבר מביל את הנפש, שמו משהו מפליא. סיפור עליו שהוא היה יפה תואר ברמה שאין דומה לו. יצאו כל הבנות של מצרים לחומות, לשבילים, לגגות, לחצרות, למרפסות, לכל מה שרק אפשר, למדרכות. והעבירו אותו, ויצא יוסף על ארץ מצרים. והעבירו אותו על כל מצרים. כל אחת רצה שהוא יסתכל עליה, שנייה אחת, לקחה את כל הזהב שלה. דבר הכי יקר לאישה בעולם זה הזהב שלה. כאילו עם בעלה, אמא שלה, מסבתא שלה. דבר רגיש מאוד. יש אישה יש לה 100 גרם, 200 גרם, יש לה קילו, 2 קילו, 5 קילו, לא יודע כמה כל אחת סברה. לקחת הכל, עשות מזה גוש אחד גדול, ושמה פתק עם הפרטים האישיים שלה וזרקה עליו. הרמות של זהב. אולי סיכוי שיפתח ויקרא, ויאתר אותה אחד לטריליארד. בשבילה ואמינה, נתנו הכל. הוא אומר, המדרש אפילו פעם אחת להורים את העיניים שלו מהאדמה. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אמר השם, אתה ככה שומר את העיניים, אתה עכשיו בן 30 תעלה למלוכה, 80 שנה רצוף אתה תהיה מלך. מלך בלי פוזיציה. 80 גמטריה יסוד. אתה קידשת היסוד, חייך שאתה תהיה מלך 80 שנה רצוף. 40 שנה מלך על מצרים. ב-40 שנה הזאת הפך את מצרים למעצמה בינלאומית. אחר כך 40 שנה מלך על כל כדור הארץ, הוא ישב במצרים, אבל מלך על כל כדור הארץ. כך שמעתי מיתר את ראשנו הגאון רבי מזאב חישי, וככה ראיתי עם אבא, וככה להם גם ראיתי במדרש עצמו. ובפקד רבי אליעזר כותב פרק למדחת, שיוסף הצדיק זכה ששרתה רוח הקודש עליו מנעורה עוד יום אותו. למה? כי זה היה הנושא שלו. לכן גם אם עבר על אדם מה שעבר עליו, ואדם יגיד כבר הוא נפל איפה שנפל, וגם אדם נפל בזה בעוונות 100,000 פעמים, וזה שאדם שומע את זה, או שהוא כאן, או שהוא גם בשידור איתנו, או שהוא גם מחר ישמע את זה, גם עוד 70 שנה הוא ישמע את זה מהיום. מתי שהוא ישמע את זה? זה לא כאלף. הוא בכל רגע התחיל מחדש, אבל החוכמה לא לחזור על טעויות. ומי שמוסר נפש הזה, יום ייכנס, יום יצא, חודש נכנס, חודש יצא, שנה נכנסת, שנה יוצאת, מחזור נכנס, מחזור יוצא, עשור נכנס, עשור יצא, ויותר מזה, והגיע לגדולות הנצורות. זה מפתח שכולל בתוכו הכל. מי שיש לו את זה, יש לו את כל הרפואות של הגוף ושל הנפש, במפתח. מי שיש לו את זה, יש לו את כל השלמויות. בזוהר הקדוש כותב, צדיק נקרא מי ששלם במידה הזאת.
מי שיהיה גאון בכל התורה, איפה שתזרוק אותו שוחה. מה אין אם לגבי הנער של הפוסק, אז תקרא לו תמיד חכם, אבל לא צדיק. העולם לא עומד על תמיד חכם, העולם עומד על צדיק. צדיק, שנאמר בצדיק, יסוד עולם. צדיק נקרא, מרזור הקדוש ראשון ברוך, זכות הגדולה, מן דנתיר, ותקיים הקדישה. מי ששומר את עוד ברית קודש, הוא נקרא צדיק. וזה נקרא צדיקו של עולם. מרוחיים הקדוש משהו צדיק באמת, יכול להמית אויבי השם בפיו. יכול במחשבה שלו לשחרר בן אדם. יש איזה מציק אחד, הוא לא צריך הרבה מלהתאמץ, דקה וחצי עליו, מרחוק. פתאום ידום לב, תקרא לזה משהו, כל בסדר. אבל הרבה תרוצים יכולים להיות, אבל הוא הופך להיות בגדר היסטוריה. עובד זה לא היסטוריה, אתם יודעים. היסטוריה זה היסטוריה. זה נחלת העבר. זהו, ממשיכים עוד פרק. והוא לא שולח יד, הוא לא כלום. והשם מסר את העולם ביד הצדיקים. וזה הכוח של יוסף. יוסף הצדיק. והייתה מנהגת אותו רוח הקודש בכל דבר חוכמה. וכל זה תבין ותשכיל מה שאמרו. שכל לשונות הרבה מיל יוסף, והם מדבר עם כל עם ועם כלשונו. יודע מה הם מדברים, אלו 70 לשון. למה? כי הוא תיקן את כל 70 מידות. איך? הידי שהוא תיקן את היסוד. אז בוא נבין ונשכיל מכאן עוד משהו שיגע לכל אחד מאיתנו, לכל אחד מהם ישראל, שמתקנים את המידה של היסוד איך? מתוך הקושי, מתוך הניסיונות, ומתוך המלחמות. לכן מי שנמצא במלחמה ישמח, סימן שבכיוון הנכון. אמרתי לחבריי וידידיים שני, בהקשר אחר, אבל גם סביב זה, שהייתי ילד קטן, לבן 4-5, לימדו אותי לרכב באופניים, לנסוע באופניים. אז אבא למשום קנה לי אופניים. ואז אמרו לי, תשמע כמה כללים. שאתה מסובב פדלים וקשה לך, סימן שאתה בעלייה. ואם קל, סימן שאתה בירידה. ואם יותר מדי קל, אז עוד לא היה הילוכים. מי הכיר מה זה? היה מיני ו10 שנים אחרי יצאה BMX. אופניים רוסיות. היו כבדות יותר מהרוכב בעצמו. היה צריך שרירים של סוס בשביל לסובב אותם. שזוכר את זה. הם התקפלו את האלה מזה שיבר כזה באמצע. הם נולים לאוטובוס איתם, שמים אותם ככה בארגז. כן. אז אמרו לנו כמה כללים. אמרו לי, אם קל, סימן שירידה. ואם יותר מדי קל, תבדוק אם לא נפלה השרשרת. וגם אמרו, אתה נוסע בלילה, אתה רואה הרבה יהלומים נוצצים, זה לא יהלומים, זה זכוכיות. אל תיסע עליהם כי הם יעשו לך פנצ'ר. אני לקחתי את כל זה לחיים. אני עד היום רואה את המשל הזה וכל יום. אני חושב שאין יום שאני לא מתרגם את המשל הזה בחיים עד היום. 40 שנה כמו 10 דקות. אם קשה, סימן שאנחנו בעלייה. ואם קל, סימן שבירידה. אז צריך לדאוג. ואם יותר מדי קל, תדאוג אם לא נפלה שרשרת, אם לא התנתקת. זה טוב שקצת קשה. מי שלא עובר ניסיון, הוא כבר בבחינה של מת מהלך, הוא צריך הרבה יותר לדאוג. כן צריך להתמודד, וצריך לנשום עמוק. אסור להתפייש שיבוא ניסיונות, אבל אל תבין לי ניסיון ולא לידי ביזיון. שבכוח הניסיונות, אם נגזר עלינו שנבוא לניסיון, שנעמוד בניסיונות בשלמות. שנעמוד בהם בשלמות. וזה מפתח גדול מאוד. וככל שניסיון קשה יותר, סימן שהאוצר הבלום שמחכה מעבר, גדול יותר, עצום יותר ואדיר יותר. אך דווקא יוסף שתיקן את ה-70 לשון, כי הוא תיקן את ה-70 מידות רעות, ואיך הוא תיקן את כל ה-70 מידות רעות? הרי הצעיר רק בן 30, לא? אתה לא מספיק. כי הוא תיקן את היסוד, כי מי שמתקן את התאווה הכללית הזאת, בזה הוא לוקד את כל השבעים ביחד. לכן נזכה והוסיף לו הקדוש ברוך הוא בשמו יהוסף. ויוסף יהוסף. יוד, כי ביד עונה יצור עולמים.
ביוד ברא הקדוש ברוך הוא את העולם הבא, בברא את העולם הזה, אז יוד כהיה לו שליטה בכל העולמות, בעולם הזה ובעולמות העליונים, כי מי שהוא שומר הברית קודש ויסוד, ניתן לו שליטה, מלכות וממשלה בכל העולמות. ובשביל זה דרשו חכמינו זיכרונם לברכה בגמרא הברכות, על פסוק אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אחרי לבבכם זה אמינות, אחרי עיניכם זה ניאוף, זה זנות. למה? שאדם צריך לקדש את העיניים. כמו שאמרו רבותינו, שתחילת העבירה היא בעין, שעין רואה, והלב חומד, וכלי המעשה גומרים. לכן בלעם נקרא שיתום העין, למה? שהוא היה כללות של התאווה הרעה הזאת, שהיה נויף הכי גדול בעולם, והיה רשע גמור, והיה בלעם. ולכן נקרא שיתום העין, שזה כללות של כל השבעים מידות רעות, של כל השבעים אומות. בעיקר הניאוף תולים בעיניים, לכן חייב לקדש את העיניים. ולכן מה שאמרו גמרא סנהדרין ממי, אין יצר השולט אלא במה שעיניו רואות. אתם מבינים? אין יצר השולט, נו בואי סי, נחק בתחילת המהלך, נו? אין יצר השולט אלא מה שעיניו רואות. איזה יופי, וכן אמרו במדבר הבא, מה הקדוש ברוך הוא לשאול מישראל הלב והעיניים שיהיו אחריו? אומר הקדוש ברוך הוא לפי שהעבירה תלויה בהם, העיניים רואות את הפרוצה, את התמונה הלא טובה, והלב מערער אחריה. ואמרו בירושלמי ברכות פרק א' הלכה ה', ליבה ואין אדרס אסורין דחתם. יש גם חלק בארץ, חלק א' פרק א' שהבאנו מזה כמה דברים. אמר הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא כל יהודי, יאהבת לי, אם אתה נותן לי, ליבה ואינך, אם אתה נותן לי את הלב שלך ואת העיניים שלך, שאתה לא מסתכל בדבר לא צנוע, אתה לא מסתכל בדבר לא טהור, גם מתהפך העולם. נדעתי לי, אתה לא נותן ללב להרהר מחשבה לא טהורה, מחשבה לא צנועה. כל הזמן שיוויתי, אבל אלה נגדי תמיד יו"ד כו"ד, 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 כל הזמן מול העיניים, כתב השורית מסודר, זה מה שיש מול העיניים. אני יודע שאתה שלי, גם אמרו אותן בגמרא יום עין ד', שההסתכלות בעריות פוגמת הרבה יותר מגופו של מעשה. כמה שגופו של מעשה פוגם ומקלקל ומשחית הנפש, אבל ראייה פי כמה וכמה. עד שאמרו אותו מראה עיניים באיש, אתה מגופו של מעשה. לכן צריך מאוד מאוד להיזהר בקדושת העיניים והאוזניים. אבא אומר משפט, רוב העולם לא הבין אותו. אני סובר, אני יודעתי שמעטים בעולם שהבינו את התורה של אבא. היה מדבר לכאורה פשוט, אבל הוא גנז עוצרות עולם בתורה שלו, עוצרות עולם. וראיה שאנשים גם שישבו אצלו עשרות שנים ונשארו מכילה בהמות כמו שהיו לפני שנכנסו אליו. אז השתנה החיצוניות שלהם, בפנימיות נשארה אפר, אפר, אפר. מעט שזכו להבין אותו, סבב להם את כל הראש. במקום טוב. הוא היה אומר משפט, לא הרבה, אבל שמעתי את זה כמה פעמים ממנו. שהוא ראה תניה בבוקר, שמענו את זה. הוא ראה איש אוכל מהעיניים ואיש אוכל את מהאוזניים. זה לא מליצה, זה באמת מציאות. יצר הרע של איש הכי קשה זה בעיניים. איש נופל בעיניים. אישה נופלת באוזניים, לכן אסור לדבר עם אישה אפילו מילה מיותרת. מסכנה, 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 מסכנה יש לה בעל, אין לה בעל, יהיה לה בעל. יש לה כתובת אישה, בעלה מסמכה, זהו. כל מילה מיותרת עם אישה, נקינו מזכויותיו, על כל מילה של מיותרת עם אישה, תסגרו, מסתלק, כך כבדמה בה, שעה סייעתא דשמיא בתורה. סותמים לו שערי תורה שעה. אלף מילים, אלף שעות. לכן לא כדאי להתעסק. היא יכולה להיות שופטת בבית משפט העליון, עם כל הדרגים הכי גבוהים, עם כל עמי ומי, ואיזה, אני לא רוצה להתבטאות, את תאילנדי, מעדינות, את מישהו ברמה הזאת כמעט, הכי פחות שבפחותים,
יזרוק לה איזה פרגון, איזה מילה קטנה, היא הולכת כמו כבש אחריו. אתה אומר, מה הקשר בין זאתי לבין זה, כאילו, איפה זה מתחיל בכלל? אסור לדבר עם אישה. אסור לדבר. יש לה כתובת אחת, זה בעלה. יש שאלה, דיני נפשות, משהו עדין, יש חכם, לא פנים לפנים, תכתוב. הנייר סובל הכל. הנייר סובל הכל. לא רוצה פגישה, לא, לא שווה שום מחיר. יש דברים שאין להם מחיר. יש דבר שאפשר לתמחר אותו. 100 שקל, 100 דולר, 1000 דולר, מיליון דולר, מיליארד דולר. יש דבר שאין לו מחיר. הוא הרבה יותר ממחיר. אין לו מחיר. אין לו מחיר. מידך, בוא ניקח את זה גם למקום הטוב. אדם נשוי. מחויב. לא מומלץ. מחויב. ללמוד לשבח אותה, ולפרגן, ולהעצים אותה. וזה מעל הכל. דבר שלא עולה כסף, הוא פותר בערך 97% מכל הבעיות בזוגיות. אישה לא צריכה הרבה. היא צמאה לתשומת לב, שנקודה שחשיבות מבעלה לא מאף אחד אחר. אם אישה לא מקבלת מבעלה, אז בסוף איזה שכן, אז זה לא רוח ייתן את זה. אבל זה מסוכן. זה מסוכן מאוד. אבל תזכרו שכאן המפתח זה האדם עצמו. אחרי מישהו טהור בזה, קונה את העולם. וזה דבר שמישהו שולט בו, זוכה לכל השלמות. לכן כשאדם זוכה לשמור על העיניים שלו, זוכה להגיע ל-70 פנים שבתורה. מתוך שהוא מקדש את העיניים, היסוד בו את קודש מתקדש, הנפש נתקנת לאורך ולרוחב, ועל איזה מתגלים על ידו, כל שערי תורה. כל שערי תורה וקדושה מתגלים על ידי אדם כזה. ואין דבר גדול יותר מהשלמות של זה. לפיכך, כשקוראים פסוק ראשון שקריא על שמה, צריך להעצים את עיניו, לעצום את העיניים. בבחינת עולמת שפירת, דלת לעיינין. זה עניין עמוק בפנימיות, כי תיקון של הירורים של זנות, של ניוף, של דברים לא צנועים שבא לאדם, שיאמר שמה ישראל וברוך שם כבוד מלכות העולם ועד. שאדם קבל בו מלכות שמיים, ומוסר עצמו במחשבה למיטה על קידוש שם שמיים. זה מבטל מעליו את המחשבות האסורות, את הדברים הלא צנועים. כשאנחנו אומרים, שמה ישראל אדוני לאדוני אחד, אותו גם אדם מבטל את עצמו עליו ידברך. זה תיקון על הכל. כתיקון של הירורים האסורים, דברים לא צנועים שבאים לאדם שימר שמה, וברוך שקורות מלכותו לעולם ועד. נקרא ייחוד העילה וייחוד התתה. ייחוד העילה, שמה ישראל, ייחוד התתה, ברוך שקורות מלכותו לעולם ועד. ועל ידי זה מתבטלת קליפת אהבת ניאוף, יורי זנות שמתגברים ומתפשטים על האדם, ומטמטמים את מוחו ומחשבתו. זה מאפיין לכל הדור הנפלא שלנו. מטמטמים, סותמים, נהיה אבן, נהיה מוזייקה, את כל המוח והמחשבה, מייבש את השכל. זה מדבר איתך, אתה מסתכל בו, מסתכל בך והוא בוהה. נמצא בעולם אחר. זה המכה הקשה בנגף האכזר של האינטרנט. משתק את המוח, משתק את הנפש, משתק כל חלק טוב. זה נתפס באיזה שטות, הוא לא ידע להשתחרר ממנה. זה רודף אחריו. זה רודף אחריו בצורה אכזרית. בקבלה קוראים לזה ערך אנפין דקליפה. אסור להסתכל בדמויות לא טהורות. בדמויות לא צנועות. תמורת שום מחיר. כתוב במדרש שבה זליחה אשת פוטיפר ליוסף. הייתה אישה יפה תואר. מארבע אנשים יפות שהיו בעולם. ואתה עושה הכל שיסתכל עליו ולא יסתכל בפעם אחת. כלל אדם הלך בדרך רמה של עניין. רואה את העיניים מיד. מנתק את המוח, לא קרה כלום. איפה הנזק מתחיל? כשאתה מתחיל לצייר מה היה, איך היה, למה? פה מתחיל את החריטה ואת הנזק. כלומר, אתה ייקח מסמר 10, ויחרוט בקיר. אי אפשר שזה לא יבלוט. גם מחר תצבע את זה,
החביתה נהיית חביתה עמוקה בקיר. חייב למסור נפש לדבר הזה. זה מטמטם את המחשבה, מטמטם את הלב. ועוקר את האדם ממנו יתברך. לכן אחרי שנופלים בדבר הזה, אין טעם כמעט ביהדות. מאבדים טעם אפילו בשבת, דבר מינימלי. זה מאוד מסוכן. ממש, זה ממש, ממש מסוכן. השורש של התאווה הזאת היא בלעם הרשע. שהיה המפתח, המאסטר של זה. כי תאוות ניוף באה, מאיפה היא באה? מאחירת הדמים. היינו מתחול, שהיא פלונית. אסור להזכיר את השם שלה. נקבה של הקליפה, למדיוד, למדיוד תף. מספר של 480. רבי נחמן מביא, אדמור מורש מביא, מכנים אותה ידע כמה דברים. אחד מהם הידי לימוד תלמוד. תלמוד גימטרי 480. זה מכניע הקליפה הנורא שלה. לימוד גמרא. תאמץ בזה. אבל זה לא מספיק. שישיף חביש האימא דערב רב, עם מרשעת גדולה. שדה גדולה, שמטיילת בלילה ומחתיאת בחורי ישראל, בכל מיני מצבים, ביותר למקומות לא טובים. ואסור אף פעם ליפול שם. צריך בזה עניין גיבור. שבוע זה גיבור הכובש את ישרו, התכוונו על הדבר הזה. כשאדם נעתק מהקדושה והמליך על עצמו מלכות הרשעה, הוא חושב, לא, זה לא מדבר אליו, ומה הבעיה, זה רק טלפון, ורק ורק ורק, הוא גם מסונן, וגם מוגן, וגם... זה כל אדם שיש לו אכבר, הוא טובל עם אכבר, לא, זה אכבר, שמע, הוא נשחט בסכין קשר, גם מלכות הוא כדעת. מה אתה יודע, אפילו שמנו על המדבקה של המדעת, מה? אבל לא אכבר. הוא אכבר או לא אכבר? אם זה כבס, ואני יודע שהשחיטה שלו הייתה ידי שוחט הגון, יראה שכל כללים שהביא מרן ביורדיה, וסכין יפה, והכל טוב, ונבדקה טוב, אמרו חלק, גם אני אוכל את הכבס איתך ביחד, אבל אם האכבר תאכל אותו, אפשר לתאר את השרץ, ושאדם נופל שם, על ידי זה, על ידי זה נופל בו עצבות ומרירות. למה? המרירות זה הקליפה של הפלונית, למדיוד, למדיוד אף. שהיא מאחרת, גורמת לאחירות בדם של האדם. ודם נהיה כל המוח שלו מבולבל. מחילה על המילה, מסתול. לא רואה כלום. אחרי התאווה הזאת נופלים לכסף. אז נהיה כמו שד אחרי כסף. יכול לרצוח, יכול להגיע להכל בשביל כמה שקלים. ועוקר את עצמו עם מלכות דקדושה, מתאחז במלכות הרשעה, שהיא העלמת והסתרת אל אותו ידברך. ולהפך, מלכות שמיים מגלה את אמיתת מציאותו ידברך, ובבחינת גבירתה בסוד, אישה יראת אדוני, היא תתעלל, שהיא בבחינת ים של שלמה, עומדת ה-12 בקר, שנגמר ביומן הולכית. ים שעשה שלמה עומד ה-12 בקר. שלושה פנים צפונה, שלושה פנים ימה, שלושה פנים נגבה, שלושה פנים מזרחה. והים עליהם מלמעלה, בכל אחוריהם ביתה. אין שלמה המלך, הסקיר גדול של נחושת, ענק, מיוחד מאוד לטבילת הכהנים, בבית המקדש, והוא עומד ה-12 עמודים בצורת בקר, שנעשו גם הם מנחושת. כמו שכתוב, דברי הימים, דברי הימים בית פרק ד', ומה עניין שהקיור עמד 12 בקר, 12 עמודים דווקא, שהם 12 שבטיה, כמו שיש בזוהר ויחיד, דף ראשי ממלף, ראש ממלף שם. תח הזה, תריסר שבטין בארבע דגלים, 12 שבטים, בארבעת כתובים, ידלג על לשון הזוהר, כי הקיור נעשה ממאות הצבאות, ממה עשו את הכיור? ממהרות שהאדם ניצלו נשמות ישראל ונצריים ופגם הברית, כמו שהביא רשי בשמות למד ח' מובא בפרדס, פרדס רמינים לרמק, בשער כף ג' פרק י' ג' שבשביל זה נקראות מראות הצוות, שמשם נמשכת לנבואה לנביאים. משם מה היה? אני אתן דקת הקציר, כדי שיחזיקו איתי ראש. תדעו לכם עכשיו הגענו לנקודה של סיב שמי שיתפוס אותה, קנה העולם. הייתי חייב לחזור על כל זה, כי בלי זה יחד אני אמשיך את הסעד הבא. אבל אם עכשיו אתם תרוויחו רבע שעה מתומצת,
יצאתם עם מיליארד דולר ביד, לא מיליון, מיליארד דולר. היה שיעבוד קשה במצרים, והיו מפרקים את הנפש של הגברים. בעבודות פרך, שמנפץ כל חלק, שמלרא לנו לעולם, אנחנו כל זרנו וזר זרנו עד עולם. היו הופכים את המינים, עבודה של גברים לנשים, עבודה של נשים לגברים. היו באים הביתה מרוסקים, מפוררים. והשם נתן לנשים שלהם להתקשט, להתארגן, להתנאות, להכין שולחן טוב, יודעים שהם בעבודה יוצאים ליאור, דגות דגים טובים, נקים אותם, צולים אותם. מגיע רבע בננו, רוצה רק למות. אתה מוצא שולחן, לא היה לו מצב רוח. אתה משמחת אותו, מענגת אותו, מפנקת אותו, גם אתה נראה טוב. שעה, שעתיים, היה מבריא. וככה נוצר עם ישראל. החיתה מתקשטת מול המורות. יום אחד הקדוש ברוך הוא ציווה על המשכן, לקחו את המורות האלה, שזה הדבר הכי רגיש לאישה. ונתנו את זה לבית השם. משה דחה את זה. מה? אתם מביאים דבר של צניעות, דבר שכזה לבית השם? אמר לו, הקדוש ברוך הוא, חייך משה תיקח מהם, וזה יהיה בכניסה של בית המקדש. וכל כהן שאיתו לידיים, במראות האלו, העבודה שלו מקובלת. בסור שייכנס לעבוד, בלי שאיתו לידיים שם. אומר רמק, במראות האלו יש סוד של הנבואה. משם נמשכת נבואה לנביאים. למה? העניין הוא שאדם צריך להגיע לכזאת טהרה פנימית, עד שכל כולו, כל תנועה שלו, נכללת בו ידבר. זה נקיים בחוכמה, שיורד לארבע רוחות העולם, מזרח, מערב, צפון, דרום. שמשם נמשך כל אלוהותו יתברך לנביא. הנביא שומע את השם, רואה אלוקות, שומע אלוקות. כל ידי שזוכה לתיקון של הברית. כתוב בספר המידות, מי שנולד מהול כוח המדמה שלו מבורר יפה. יותר בקלות יכול להיכנס למקומות האלו, אבל בגלל שהוא שומר על הקדושה שלו. והכל ידי שזוכה לתיקון הקדוש הזה. כי מי ששומר על הברית קודש נכלל לגמרי באינסוף. וזכה לראות מאוד הצוות, מה זה צוואות? אות בצווה דילה. כל אחד כפי שורשו וקדושתו, זוכה לראות ולהשיג בעולמות למעלה. לכן כשאדם מקבל על הבלמוכות שמיים, הפסוקים ששמע ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני, אחד, ברוך, שמכבוד מלכותו, עולם ועד, יש בהם 12 תיבות, כנגד 12 שבטיה. כלומר שכולל את הנשמה שלו בתוך 12 שבטיה, בזה שהוא מזכיר אותם, שמכוון, וזה נכלל בשורש העליון שהם גם כלל 12 שבטיה, מפריש את נשמתו מנשמת ערב רב, הבאים מאישה זונה שהיא שפחה באישה, שממשל נמשך כל הזוהמה של תאוות ניאוף, שבחינת פני שרה היא גבירתי אנוכי בורחת, שתאווה בורחת ונפרדת ממנה, איך על ידי שמחזק את עצמו באמונה פשוטה בו ידברך, אשר כל תנועה ותנועה שם אלופו של העולם, שזה סוד קריאת שמע, שמגלה אחדותו יתברך בעולם, ועדי זה התאומה בורחת מהקדושה, שיש שפחה בורחת לפני גברתה. ולכן אדם שנתהר מזה, מתקדש, מגיע למעלות רמות, ואם אינו משתדל לגרש את היצר הרע הזה של הניאוף, מבחינת שפחה, תירש, גברתה, עדי זה נופל יותר לתאוות רעות של ניאוף ורחמנא ליצלן, כי בשתי פסוקים האלו, שמע ישראל וברוך שם, יש 12 תיבות נגד 12 שבטיה ו-49 אותיות כנגד 49 אותיות שבשמות ששבטיה ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, יוסף, בנימין, יש בהם סך הכל 49 אותיות. גם כנגד ממתת פנים טהור, ממתת פנים טמא. רבי מאיר בעל הנס אמרו את הגמר, לא ירדו חבריו, למה לא נפסקה לך כמו רבי מאיר בעל הנס? לא ירדו חבריו לסוף דעתו. למה? למה לא ירדו לסוף דעתו? בגלל שרבי מאיר בעל הנס היה עמוקן מאוד, נכנס לבית המדרש רבותי, זה טהור או טמא? אמרו לו, זה טהור. כן, יופי, בין 49 שעות של טמא, טהור או טמא? טמא. בין 49 שעות של טהור, טהור או טמא? טהור.
לסוף לעומק שלו, בגלל שיש שלמות בדבר הזה. מי ששלם מזה, משלימים אותו מהשמיים בהכל. זה מפתח של הכל. מי שזוכה לזה, זוכה לשלמות גדולה מאוד. ומשם משקים, שזה סוד, עכשיו, בקבלת הולכות שמיים, מבחינת ים של שלמה, זה סוד הכיוח שמתאר את נשמות ישראל. שם, להבדיל, בצד השני משקים את הסוטה שפגמה בצניות שלה. והידי הדבקות באינסוף, באמירת שני הפסוקים האלו, שהם ייחוד הוויה ברוך הוא, וברוך שמו, זה הוויה עדני, על ידי זה הוא נפרד מנשמותיהם די ערב רב. לכן שאדם קבר עליו במסירות נפש ובמלכות שמיים, לאט לאט הקליפה שרה ממנו. הקליפה נפרדת ממנו. ואז הוא בחינת סגירת עיניים. אדם שמקבל במלכות שמיים, מוצאים את העיניים. למה? שסותמים אותם בחזקה. סותמים אותם בעוצמה כדי להפריד מאיתנו שום דבר לא טוב. לכן גם אדם הולך בדרך, גגל משהו לא לעניין, מוצאים את העיניים. הוא אומר, תראו בבית יוסף, בית יוסף באבן העזר, סימן כ"א, אבן מר בן הראש, עוד כמה מהראשונים. כמה גדולה המעלה שמי שמקדש את העיניים שלו. שאדם שמקדש את העיניים שלו, מראות ברעה, זוכה לראות שכינה. השם פתח לו כל השערים, הרבה הרבה דברים, המון המון דברים. אחד מהתיקונים לזה זה אותיות של תורה. אותיות של תורה. ותחוס בו יתברך כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן לדבר איתו, כל פינה קטנה. כך הורגלנו מקטנותנו, כל דבר קטן, כל הזמן לדבר עם השם, לדבר עם השם, לדבר עם השם, כל הזמן. לבקש בלי סוף בקשות ורחמים על הדבר הזה. לא להרפות, תמיד לבקש. לא לבקש ברכות על זה, להתפלל על זה. לבקש מהשם, לבקש כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. וזה בחינת עולם תשפיר את הדלת לעין, שכבר אנו מסתכל על שום רעשי התאווה, כוללת מידות רעות של 70 לשונות. נמצא שבזה, בזה שבר ישראל אומר את שני הפסוקים, בשלמות גדולה, בהכנעה, בדבקות אמת, שסותם את העיניים שלו, מחיז עוד על מעדן, כל התאוות השטותיים של העולם הזה, מיד נמשך עליו ניצול מהתאווה הזאת, וככל שהוא יותר ניצל מהתאווה הזאת, נשפע עליו שפע הנבואה. גילו ולבותו יתברך מארבע רוחות העולם, מזרח מערב, צפון, דרום. וכל זה כשיש לאדם ירהור באקראי ואלמה, אז די לו באמירה שני הפסוקים ששמע ישראל. ככה בא, קפץ משהו ככה על הדרך. אז יועיל, לגיד שמע וברוך בעלה. נמחס ושלום רגיל בירוש התאווה הכללית הזה ברמינן. רחמנא ליצלן שמתגברת עליו, לא יכול להיפרד ממנה, להפריד את הקליפה הזאת. הקליפה הזאת רצה אחריו להכשיל אותו מעבירות קשות. אז מה נעשה? אז צריך גם כן להוריד דמעות בשעת קבלות על מלכות שמיים. והורדת דמעות האלו, גם יש להם כמה מעלות, שהדמעות שאדם מוריד, גם טוב, טוב, שיתנגב בהם את המצח. יעשה ככה במצח, וזה מוחק את הרושם של האבון מהמצח. ואז גם כן להוריד דמעות שאת קבעת במלכות שמיים, כי היית שהדמעות הן ממותרות המראה השחורה. כי כשנכנסת באדם מראה שחורה, אז הוא בוכה. ואם הוא בוכה בתפילה, זה טוב מאוד. ואם הוא בוכה מחמת איסורים שסובב ונכנס במראה שחורה, הן מותרות. במראה שחורה היא תחול. כך כתוב בזוהר, בתיקונים, תיקוני הזוהר, תיקון מבב. דת חול, פלונית, למדיות, למדיותף, אמא, שהיא ערב רב. ומאיפה היא באה? מהתאווה של הניאוף. לכן תראו כל הצעירים, כל העניינים שלהם, זה כל מיני אהבות נכזבות. והם תקועים בזה ולזה כל הזמן. לכן אצל בני תורה, באמת, לא מתעסקים עניינים האלו, מאוד מאוד שמורים, גם שבחור מגיע לשלב, בחור או בחורה של שידוכים, ניגשים לזה בהרבה תחילו אורחים. לפני שבכלל ניגשים, הוא עובר הדרכה מאוד מפורטת, הוא עובר את הדרכה מאוד מפורטת, מאוד ממוקד, נפגשים פעם, פעמיים, שלוש, ארבע. הרבה כבוד ודרך ארץ עם שמירת כל הכללים. בקדושה, בשמירה, בתארה. הרבה הרבה דרך ארץ. חס ושלום עשמי להזכיר שום טעות, גם לא המחשבה. של משהו, של משהו. בלי, גם בשלב ראשון גם משום רגשות. זה שורש כל הנפילת של הדור שלנו. הם מצפים מהפגישה הראשונה כאילו הם נשואים. זה לא נכון, זה בהמיות... זה...
אפילו בעלי חיים לא נפגשים ככה. זה פחות מבעלי חיים. אפילו בעלי חיים, ברפת, בעורבה, בדיר, גם לא נפגשים ככה. והם כבר רוצים, זה לא הולך ככה. לכן כל החיים סובלים. אחד בא אליי שאני אקדש אותו, עשיתי רגע חופה שלו. זה משהו בנפש לא נתן לי. אמרתי לו איזה פעם. הרגשתי שזה לא... אמרתי לו עכשיו זה רק חמישית. אמרתי בר מינן. נמצא איזה... אי אפשר. תמיד שגם זה יתפרק מחר. כי פשוט שזה... מי שלא תפס את הראשון, למה שיתפס את השני? חילה שאני אשאל. לא חוכמה לברוח, חוכמה לדעת להתמודד. ואפשר לחסוך טעויות, אז למה לחסוך טעויות שמחר המחיר של ימי גדול? אם אתה יודע שעכשיו אתה מגייס, בכרטיס אשראי, אתה מפזר צ'ק, 1,000 שקל, זה לא הרבה, נגיד. אבל אתה יודע שמחר 1,000 הזה, יגבו ממך עליו 100,000. אתה גם תיתן אותו. למה? אתה יודע שמחר על 1,000 שקל, יגבו ממך 4,000,000 שקל. אתה תצא מהבית, תשאר ברחוב. אתה תיתן את 1,000 שקל, לא תיתן אותם. למה? כי יש דבר שלא עושים. אותו דבר. ומראה שחורה יתחול, שהיא בחינת מלכות הראשה, אותה פורצה, שמשם נשמותיהם של ערב רב, ומשם התאווה הזאת מתרבה בעולם. לכן תראו כל הצער והבכי של הצעירים סביב זה. אתה רואה אותו מיד, אתה רואה את כל המקיף שלו. לא צריך להתבונן בו, הוא כך שווה לשנייה לזהות בן אדם. שווה לשנייה. הכי טמבל אפשר לצער הזאת. גם הכי טמבל זה, יש דברים שכל בר ברב דחות ימי זה בשנייה אחת. לא צריך את זה כישרוני. מיד רואים את זה. מאיפה הוא בא? מאיפה הוא בא ולאיפה הוא בא? הם לא אשמים מסכנים, אבל הם מחוסים מאוד מאוד עמוק בקליפה הרעה הזאת. בעת שמתגברים עליהם יורים רעים, ואז אותו אדם עכשיו רוצה לצאת, הוא עכשיו תפוס בחביקה עמוקה בתוך הקליפה, במקי הקליפה, והוא רוצה לצאת משם. והוא בא ובוכה לפניו מטבח בתפילה, בתחנונים, אז הם נדחים ויוצאים לחוץ למותרות. היינו תאוות ניוף, הבאים מאחירת דמים של תחול מהמותרות, שמשם באות כל המחשבות הזרות, מחשבות האסורות, מחשבות הלא צנועות, המשיכה בלב להסתכל במקומות לא טובים. איי איי איי, וכוללת נשמת המלכות שמיים, להיות דבוק בחיי החיים ברוך ובו יתברך, להרגיש רק את אמיתת מציאותו יתברך, איך שהוא יתברך מחיה את כל הבריאה. חבר את הלב והנפש לעולמה של תורה, למתיקות ולערבות של תורה, וזה שתרגיל מנתן על פסוק מהם הבוכים, פתח היום מועד, למה בשעה שזמר בן סולוויץ, כוסבי בצור, התחצף נגד משה, כי הוא בא מעזות גדולה מאוד. למה? כי אף פעם עזות לא באה בלי ניוף. אם אין ניוף, אין עזות. עזות לעולם, שורש שלה בניוף. ככל שאדם פגם יותר הרבה בניוף, ובברית קודש, בנינים החמורים האלו, הוא יותר עז. ככל שהוא יותר נקי וטהור, הוא יותר בושת פנים. אני שתרגם מיונתן על הפסוק יום הבוכים פתח אוהל מועד, שזמר בן סולוויץ כוסבי בעזות מול משה, התחצף נגד משה, היה שם ניוף גדול בפרסיה, מדי עזות כמו שאמרו סנהדרין פ"ב, אמר את הגמרא שם, בכין, בוכין וקורין לשמע, מה הקשר בין בכייה לקריאת שמע? אלא, זה לא עשו אלא כדי להתנצל מהירור של אותה אישה פרוצה. שהיא קליפה הקודמת לפרי, ולבוא להתגלות התורה. בזה יהיו מקושרים דבריו שידי שמתגברת על אדם תאוות ניוף, שקרא שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ברוך, שם, כבוד, מלכותו, לעולם ועד, ואומר זה בבחייה, כי רואים שאז הייתה התגברות ניוף גדולה מאוד, כמו שאומרו גמרא שבת סמ"ד, מפני מה הוצרכו ישראל שבתו הדור כפרה, מפני שזענו עליהם אל הערבה, הסתכלו במקומות לא צנועים, לא טובים. הם בחו באמירת קריאת שמע כדי להינצל מתאוות ניוף. כי זה עיקר העצה,
בשעה שבא לאדם התגברות של תאווה הרעה הזאת, שמה שתי הפסוקים של הייחוד הזה, עליון ותחתון משמע וברוך, בבחייה. בעניין סגולת הבחייה, תראו גם בשער יורה, ביוסף גיקיטיה, 700 שנה. בשער הראשון ספירה עשירת, שיש אחד נקרא מידת אל חי. שם ככה. 10 ספירות. מה זה ספירות? כלים שאיתם השם ממשיך את אורו בעולם, ואתה נגע שם. כל ספירה יש שם קדוש מאיר, למשל בכתר מאיר שם יהיה, בחוכמה מאיר יודקה, הבין אהבה בניקוד חטף סגול חולם חיריק, לכן שנראה בתהילים, אהבה בניקוד חטף סגול חולם חיריק, אנחנו נכתוב אלוהים, אנחנו נקרא אלוהים ישר, כמו שכתוב הוויה, אז כל הוויה אנחנו קוראים אותו עדני, זה נקרא אלוקים, אחר כך דעת זה א' כ' ו' כ', את השמיים ואת הארץ, אל מאיר וחסד, אלוהים מאיר בגבורה. הוויה רגיל בתפארת. הוויה צבאות בנצח. אלוהים צבאות בעוד. שדי אל חי ויסוד. שמואל ועדני במלכות. שמואל עושה ברית מילה לתינוק. בעוד שדם נוטף שמה, יורד מלך הברית וחוקק שם שתי שמות קדושים בדם של הברית. שם שדי ושם הוויה ברוך הוא. כשאדם לא מסתכל שם אף פעם ולא פוגם שם אף פעם, אז הוא זוכה למעלה גדולה של שמירה עליונה. ושם שדי מאיר שם ואז אפשר להתקרב אליו. כמו שהם דניאל בגובה הראיות, כמו שהיה עם אורחיים הקדוש בגובה הראיות. אתם יודעים כמה הראיות היה בגוף של דניאל? אתם יודעים כמה? כמו שמעתי את זה, מאבא. ראיתי את זה לפני 10 שנים במדרש. 64 עריות. אולי השלם בדבר הזה, השם שמר עליו. זה המפתח של הכל. אז אל חי, זה מאיר ביסוד. יש תיקון של בן איש חי, שאדם יכוון טוב לכוון במקווה את הכוונה הזאת. טוב תמיד לכוון אותה. בפרט שאדם רוצה להתאר מהתומאי, עם כל צד של יצר הזה, תזכרו, אני אומר את זה זריס, תכתבו ותרוויחו. לב טהור ברע, ראשי תיבות אבל, סופי תיבות עבר, לאלוהים ורוח נכון חדש, סופי תיבות נחש בקרבי. לב טהור ברע, יטהר העבר הקדוש על ידי תבל, על ידי התפילה, איך ממה הוא יטהר? ורוח נכון חדש, סופי תיבות נחש, למה אדם? נכשל, למה נפל, למה מגיע מקומות לא טובים, כי נחש הקדמון ישוי יצר הרב, הוא סמך ממרשע, שלט באותו מקום, ברגע שהוא מחטיא אותו באותו מקום, אז שם שדי של השמירה מסתלק, שדי נמצא גם במזוזה, שומר דלתות ישראל, ולכן המקום הזה לברית קודש, על פי הקבלה, כך אומר רבא על אבא שלום רב יורם מיכאל, יותר קדוש מהמזוזה. יותר קדוש מספר התורה שבכלל, כתוב בזוהר בתיקונים, מי יעלה לנו השמיים, אומר הזוהר הקדוש, תיקוני הזוהר, מי מם, יעלה יוד, לנו למד, השמיים ההה, מם יוד למד ה, או שתראות מילה, ספר תראות מי יוד, יעלה ה, לנו וו, שמיים ההה, ספר תראות הוויה, אומר רבי שמעון ברוך ישים לב, הקדוש ברוך לקח את השם הקדוש של הוויה, דחף לסוף המילה, ואת המילה לתחילת המילה. לא רואה את הקדושה של המילה, שהשם שם את הקדושה הזאת מעל הקדושה שלו. כשאדם קדוש בזה, קדוש בהכל. שהוא בזה נופל, נופל בהכל. זה המפתח של הכל, זה המפתח של הפרנסה, של הזוגיות, של הבית, של השמחה, של תורה, של קדושה. הרבה פעמים מביאים הרבה בחורים לכאן. כל מיני סיטואציות. תברכו אותו שיהיה תמיד חכם. תמיד, זה משעמם מאוד. המחשב יותר תמיד חכם, לא ראיתי גאון יותר מהמחשב. זה ממילה קעת את זה. מכילה זה ברכה של שטות. ברכה בלי תועלת. אבל אני כן תברכו אותו שהשם יעזור לו לזכות להיות ירא שמיים. כי אם הוא ירא שמיים, הוא ישמור את הקדושה שלו, הוא לא ייקשר. שיעזור לו להיות קדוש באמת. אם הוא יהיה קדוש באמת, התורה תנבע מלוויה עצמית. הוא התחבר כל החיים לתורה. זה שבחור נופל, לא כי אמרו לו בישיבה, או בגלל. בגלל שהוא נכשל באותו עניין. מי שלא נכשל באותו עניין, לא נופל. מי שנכשל באותו עניין, יש לבים לנפילה. אבל זה, וידוי הרגע, זה לא בא ברגע. אבל זה ריסוק שמתחיל בנקודה אחת.
בדבר הזה צריך להילחם עליו. לכן אחד המשפטים הראשונים שאמרתי היום, כל מי שנולד בדור הזה, בא לתקן את הנושא הזה. בלי יוצא מן הכלל. קבלה בידינו מרבותינו, מאבא עליו השלום, שכל הנשמות של הדור הזה, הם היו בדור המבול. כל הנשמות של הדור שלנו, ככה אבא אמרה לי בפה מלא כמה פעמים, כל הנשמות של הדור שלנו, נשמות שהיו בדור המבול, וקלקלו בזה, ובא עוד פעם לתקן את זה, ואת הגזל. שתי החטאים הקשים שהיו במבול, זה הגזל והעריות. בא להם כל דבר, קומבינות, יש עמדה, בסטה. בסטה מוכר חמוצים, יש לו 40-50 סוגים, זה הפרנסה שלו. הוא מסכים שתטעם זית, יש לו 10 סוגי זיתים. למה? אם תיקח אחד, תטעם טעים, תקנה חצי קילו, תקנה קילו, שווה לו. יש כאלה לך 20 אגורות, 30 אגורות, מזה, אז טעמת ב-3-4 שקל, וקנית ב-300 שקל. אז הוא נהנה ואתה נהנית. היו באים רק זית אחד, רק זה, ורק, אבל רק אחד כפול 2,000 איש, אבל לא קונים, אם קונים כן, אבל לא קונים. ככה היו עושים גזל, קומבינות, כל מתוחכם, מתוחבל, וזה גרם להחריב את העולם. אז כל זה חוזר אותו גברת בשינוי אדרת בדור שלנו, של כל הקומבינות, איך לגנוב. פעם, עורך חשבון אחד, בא והתייעץ בזה, אמרתי לו, איך אבל זה אסור? אמרו לי, כבוד הרב, תשמע, נגיד לך משהו מהמקצוע. זה לא אסור, שאלה באיזה תעלה אתה מעביר את זה. אמרתי, אז לקחת את האחבר ושמת לו בדס, אל תגיד ככה, כאילו אתה עושה לי נקיפות מצפון, הבנתי, אז כן. אלא מה, יש לנו גם זה שולחן ערוך, חושב משפט, מה עושים, מה לא, איך? צריך להרוויח, חובה להרוויח, שאלה איך מרוויחים. בוא נסיים. וזה מפתח של הכל. זה מפתח של הכל. אז שדי אל חי, אל חי זה כנגד ספירת היסוד. ושאדם קדוש מאוד בנושא הזה, שם שדי תמיד מאיר עליו, ואמתו מוטלת הכל הבריאות. אי אפשר להתקרב אליו, אי אפשר להזיק לו. תמיד להיות ברור ובטוח. זה שורש ההבדל, נגיד בעדינות, בין מי שזכה לחיות בעולם ברור וודאי, לספק ושמע. השמע והספק, השורש שלהם בקליפת האמן המלאק. איזה קליפה זה אמן והמלאק? אשר קרחה בדרך קרי, תומת קרי, כי יהיה בך איש שלא יהיה טהור מקרי לילה. כשאדם נופל בתומה הזאת, אז נופל למקום לא טוב, זה מפיל אותו מוודאי לספק, לשמע. מקום שבין תורה זה לא שם. יהודי צריך להיות תמיד במקום שוודאי וברור ובטוח. עכשיו אף אחד לא מסתפק עם יום הלילה. כולם רואים 11 בלילה, זה לילה, זה חושך, מובן. וב-10 בבוקר אף אחד מתלבט אם זה בוקר או לילה. כי רואים 10 בבוקר, רואים שמש. רואים 70 מעלות. מאוד ברור. באחד בצהריים חמה בראש כל אדם. אפשר להתווכח אם זה יום או לילה. רואים חמה בראש כל אדם, מרגישים את השמש, רואים אותה, כל העולם נעיר בשמש. יש דברים שהם ברורים. מי שהוא חי במקום, הנקודה הנקייה הזאת, שדיברנו קדושה של האדם בתחום הזה של היסוד, הוא חי בעולם ברור. לכן תזכרו, יהודי לא צריך להעתיק אף אחד. הוא יכול להיות מודל חיקוי שיעתיק אותו, לא צריך להעתיק אף אחד. צריך מסור נפש בדבר הזה. ואסור ליפול ואימה. וחלילה קרה מה שקרה שלא יקרה, להמשיך בכל הכוח קדימה, על הקדימה. אז עוד פעם אני חוזר לאיחוד שבין איש חי, כי לא גמרתי אותו, לב טהור ברע, ראשי תיבות טבע, סוף תיבות עבר, לאלוהים ורוח נכון חדש, נחש, להפריד. עכשיו למה אדם נכשל? כי נחש הקדמוני שרה שם, למה הוא שרה? הסתלק שם שדי, אז מה נחש שרה שם? אז בכוח מה? יחזור, הסתלק הנחש, ויחזור שם שדי לשרות. בכוח מה? בקרבי. בקרבי גימת ריאה שדי. בסדר עוד פעם? לב דור ברע, טוב על עבר, ברוח נוחה וחדש, נחש, ייפרד הנחש, בקרבי. איך הייתה בקרבי גימת ריאה שדי? ויכוון הייחוד הזה בתבילה אחת פעמיים, יועיל מאוד. זה קל בפשוט. אז זה מכוון כנגד היסוד, שנקראים שערים, שערי דימה, והשם יתברך בעצמו פותח אותם שערים 3 פעמים בכל יום. והם שערים נכונים לבעלי תשובה, כשהם חוזרים ומתנחמים על מעשיהם הרעים.
כשאותו בעל תשובה מתפלל ובוכה, מוריד דמעות בתפילתו, זה דמעה חרישית, לא צריך דמעות שעושים רעש בבית כנסת. זה תשומת לב שלילי. יש דמעה מתחת הטלית שאף אחד לא מרגיש אותה, וזה דמעה נכונה. לא צריכים אף פעם שיבלוט. אם משהו בולט, כבר בבליטה, לקוח אותו סמך מהם. לא שווה. כל מה שבולט, לקח אותו סמך מהם. יש דמעת העין ודמעת הלב. לב ודם מרת נפשו. שום בליטה. אבל כשאותו בעל תשובה מתפלל באמת, בוחר מוריד מאות על ימים שבו בחושך, שלא היה אדם מסכן. ובתוך הצטל עד הרבנה נכשלו כל מיני טעויות, כל מיני סיטואציות שאדם נפל בהן. הוא מוריד מאות מתפילתו, נכנס לתפילתו ביחותיו לפניו בשערי דימה. זה שאמרו ברכות למד בית אפל פי שערי תפילה ננעלו, שערי דימה לא ננעלו, שנאמר שימה דימעתי בלעתך, הלא בספרתך, נודך. כלי לקבל את השפע. והרמז תפיל חזקיהו, שנאמר ויבק חזקיהו בכי גדול, שהיה לו מלחץ. אמר השם יתברך, שמעתי את תפילתך, ראיתי דמעתך. טוב, האמת היא כבר שעה מאוחרת, הגענו לחצי התורן, התקדמנו עוד צעד היום. התקדמנו עוד צעד חשוב. אז בואו נסכם משפטים אחדים. כללות כל התורה, כל נפש מישראל מושרשת ב-70 נפש של בית יעקב. 70 נפש של בית יעקב מושרשים 70 פנים לתורה. זה לעומת זה עשה אלוהים. 70 לשון של העקום, ויש מאיפה הם יונקים מ-70 מידות רעות. ושנפש של יהודי נופלת בגלות, היינו באחד מ-70 המידות הרעות, או בכמה מידות רעות של 70 לשון, אז אדם נכנס למרירות גדולה, והנפש זועקת, זועקת 70 קולות, כמו יולדת לפני לידה, שזועקת 70 קולות. מרימה קולות, למה? כי קשה למר לה. אז אדם מנסה לטוס לסוף העולם, חושב שיהיה לו טוב בלב, אבל הוא בורח מעצמו, אבל זה לא יפתור את הבעיה. הבעיה זה בתוכו, הרפואה בתוכנו, הרפואה כאן בפנים, היא לא שם, חבל לטוס. מי שאיבד ארנק עם מיליון שקל ברחוב ז'בוטינסקי, לא יחפש אותו ברחוב אלנבי, כי הוא לא ימצא אותו. אתמול הייתי באולם, חיפשתי, אני בא לעבור משהו לצאת, ולא רואה שהוא מחפש שם לצאת. אז אמרתי לו, מה אתה מחפש? הוא אומר לי, אני מחפש ככה וככה, אבל איפה עבד לך? עבד שם. אז למה אתה מחפש שם? לא, כי ראיתי שם עוד עולק. אבל זה עבד לך שם. אם בז'בוטינסקי עבד לך, אל תחפש באלנבי. אפילו שיש אור דולק באלנבי, כי זה עבד לך בז'בוטינסקי. עשינו את הנקודה. אז מה אנחנו צריכים לדעת? למצוא את הנקודה שבתוכנו. תדעו לכם, כל הרפואות נמצאים בתוכנו. כל התשובות נמצאים בתוכנו. אתם לא צריכים אף אחד. באמת, באמת, לא צריכים אף אחד. יש אבא גדול בשמיים, קודשא ברוך הוא, ישתבח שמו. רק להגיד, אבא, קודשא ברוך הוא, השם יתברך. תרחם עליי. אנא אדוני יושיע, אנא אמרנו הבוקר. אנא אדוני יושיע. אנא אדוני יצליח, אנא. אנא אדוני יצליח, אנא. ואית דוד לכל דרכיו משכיל, ואדוני עוד עכשיו רבותינו, שממו לך כמותו. כמה תמידי חכמים היו, כמה גאונים היו, כמה סדיקים היו, שממו לך כמותו. מה מאפיין של דוד המלך? כל החיים שלו על המלחמה. אחד הצדיקים שכל החיים נלחם ביצרה. כל החיים. כל החיים. עד שאמרו בגמרא, וליבי חלל בקרבו, בקרבי, שהרוגו דוד ליצרה בתענית. אבל כל החיים נלחם בו. קל לדמיין צדיקים בכל מיני מדרגות, בכל מיני נבואה ורוח הקודש. אבל אנחנו לא מתארים לעצמנו איזה מסע לעומקות הם עברו, כדי להגיע למקומות האלו. לכן זה לא המקום. המקום הנכון יותר, שאדם מקדש את הנפש, מטהר אותה,
מוסר נפשו למען שמו ואהבה. תראו כמה זה חשוב מה שלמדנו. כמה זה מפתח לחיים. ולכן הדיבור של האדם מהמיצר, מהמצר שבליבו להשם, זה רפואה להכל. כל רגע פנוי לדבר עם השם, לדבר עם השם, לדבר עם השם. אתה הולך הבית אפילו רגיל, כל דבר תבקש מהשם. שיתן את חינך בני האישה היקרה, בני ילדים, שישמעו דבריך, שיתקבלו דבריך באוזנים. כל פעולה שאתה עושה תבקש משהו, בשיא הפשטות. זה חוץ משלוש תפילות, לא קשור לשלוש תפילות, זה תפילה שבכל רגע. זה הביא את האדם למוחין לגדלות ממש. עכשיו, כללות של כל השבעים מידות רעות של שבעים אומות, זה תאווה אחת, קליפת הניוף, והוא תיקון הכללי. שמי שמשבר את התאווה הזאת, יוכל בקלות לשבר כל התאוות. 80%, 90% מהכוח צריך ללכת על התיקון הזה, אחרי שמתקנים אותו, הכל כסף קטן. ואחד התיקונים לזה, שקוראים קריאת שמע, צריך לעצום את עיניו, ונמסור נפשו, על קידוש השם. וגם טוב במחשבה לכוון, שנעשה בו בפועל ארבע מיתות בדין. וזה תיקון לאבונות שלו. אז גם אם יש אבונות שמנעו מהתפילות והתורה שלו, לעלות למעלה את זה, הכל יוכל לעבור כמו שקודם כתבי הארי, וגם תיקון של הערעורים רעים, שאדם, שערעורים לא צנועים, מחשבות לא טהורות, שמר שמע ישראל, וברוך שם קודם מלכות על העולם ועד, מקבלת עולם מלכות שמיים. במילה אחת, כמה חשוב שגם לדרך את הילדים, בדרך של קדושה וטהרה, שצניעות, שלא לעשות טעויות חס ושלום. ומי שרגיל בעוונות נפל כבר איפה שנפל, וכבר זה חלק מהשגרה של הערעורים והמחשבות האלו. אז קודם כל סימן שיש לו הרבה זמן פנוי, צריך לדאוג שלא לו זמן פנוי, כמו שכתב הרמב״ם, אין יצר מחשבת הרעיות שולטת על בלב הפנים לחוכמה, אבל המפתח היותר חשוב כאן, זה שיאמר קריאת שמע, ושמע וברוך, ונוריד דמעות שלי לפני השם. בזמן שקריאת שמע. וזה יביא אותו למקום נקי וטהור. אז הנה לנו מפתח יפה. והדמעות אלו מה יעשו? יעזרו לו להפריד את הקליפה שנתרזה בנפשו. וזה הקליפה שקודמת לבוא, קליפה שקודמת לפרי לבוא להתגלות התורה. התגלות התורה בנפש האדם להיות מעיין מתגבר, רק אחרי שאדם זובח את הדבר הזה. לכן כדאי בזה להתאמץ. אז הנה לנו קצת נושא עדין, קצת נושא קשה, מפתח שליש עשינו. ברוך השם, שעות שליש אחד נראה מתי נשלב אותו, או תהי ובב נראה לי. אבל בעזרת השם נזכה בעצם הרצון, וגם ראש חודש תמוז א' ותמוז, שזה הילולת יוסף הצדיק, שהקדוש ברוך הוא זכות יוסף הצדיק יעזור לנו לתקן הכל, אבל לתקן בשמחה ולא בייסורים, בברכה ולא בעצב, מתוך קלות ושמחה, מתוך תשובה שלמה והכנעה, ויציל אותנו כל זרענו מניסיונות ומביזיונות. אל תביא לידי ניסיון ולא ידי ביזיון. בידי תשובה ותיקון בדבר הזה, יפתחו כל שערי פרנסה ובריאות טובה וסייעתא דשמיא וחינוך ילדים, שערי תורה וקדושה, תורה וגדולה במקום אחד, עוד ינבון בשיבה ובאים לציון ברינה בעזרת השם, זורים בדמעה ברינה יקצורו, בקלות ובקרוב ממש אמן כן יהי רצון, ברוך אדוני לעולם אמן ואמן. אני מתנצל על אריכות הדברים, לא יכלתי לקצר, האמת, לא יכלתי לקצר, גם עכשיו זה קיצרתי המון, והייתי מאוד מאוד ממוקד, לא התפרסתי בכלל, אבל ממוקד מאוד מאוד, זה דברים שאין להם מחיר. תדעו לכם, עצם ששומעים שיעור כזה, זה מפריד 100,000 קליפות מהנפש, זה מתקן 100,000 חטאים אחרים, בעצם שמיעה של דבר כזה, ורצון אמיתי לתקן ולהיטהר. אם תצליחו לשמוע את זה עוד 5-6-7 פעמים, ראוי מאוד. אם תשמעו גם את השיעור של יום שני 6 פעמים וגם את זה, אתם תראו כמה שזה נפלא וכמה שכמעט שום דבר לא כפול. גם שחזרתי לדברים,
במבט חדש, עם הרבה הרבה אור חדש שנוסף בכל שלב, אבל לא יכלתי להיכנס לשלב ב' בלי לתקסר את שלב א', ובעזרת השם יעזור נשים מדבר שמו, יש לו גם את החלק השלישי, ושם נמצא המפתח של התגלות התורה הקדושה, שנזכה לאנחנו כל זרינו, בשמחה ובבריאות, בקלות, בקדושה ובטהרה, אמן, כן, ירצו, אשריכם ואשר חלקכם. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אם לא אדוני לעולם, אמן ואמן רבי חנניה.